ערב טוב לכולם, סליחה על העיכוב, מחילה. אנחנו נדבר בעניינים של פרשת משפטים, קצת גם על המצב שלנו כרגע, לאור המצב המתוח בעולם. ויהודים כרגע בכל אירופה חיים תחת פחד מסיבי, חיים בפחד. כמעט לאף אחד אין אומץ ללכת עם כיפה ברחוב. יהודים פוחדים להגיד את השם משפחה שלהם. היום כתב ישראלי הלך 5 שעות בצרפת, כל בן אדם שני שלישי קילל אותו עם כיפה וציצית. זה לא רק ערבים, זה כל העניין. מילא חושבים, טוב, זה ערבים, מה אתה רוצה? ערבים זה כבר 3,400 שנה שונאים אותנו, זה לא מהיום. עוד 2,000 שנה לפני שהתחיל האסלאם הם כבר שנו אותנו. ישמעאל פרא אדם ידו בכל ויד כל בו, זה כמו שחתו, לא אוהב אכבר, אין מה לעשות, זה חוק בטבע. התרגלנו, לכל דבר לצערנו מתרגלים. אבל זה לא רק זה, זה גם עכשיו כל מיני גויים אחרים, גם נוצרים, גם כל מיני אחרים, זורקים הערות אנטישמיות. זאת אומרת, כבר השואה נשכחה, תשאל אותם, אולי חצי מהם כבר בעד שואה חדשה, בלי שום ספק בכלל. המצב לא טוב. מה עם אמריקה? גם לא אידיאלי. המצב גם פה מתוח. אמנם, ברוך השם, לעת עתה עוד לא התחילו עלינו גם התקפות טרור. אבל אני אגיד לכם, ההיגיון של הקדוש ברוך הוא לא כל כך קשה להבנה. רואים פה במוחשי שהקדוש ברוך הוא התחיל והחליט להתחיל לעלות את היהודים בעולם לארץ. נכון שלעלות לארץ מצד אחד זה מצווה גדולה מאוד, מצד שני זה סיכון עצום מאוד. כבר ראינו אנשים שעלו לארץ והתמוטטו מבחינה רוחנית, לא מצאו קהילה נכונה, לא קלטו את הילדים שלהם בבתי ספר, לא מצאו פרנסה שנה שנתיים. אני מכיר כמה חברים טובים שלי לצערי שעלו לארץ וכולם נשדדו, הם לא היו רגילים לדברים שקורים בארץ, שדדו אותם. ניצלו את התמימות האמריקאית שלהם, למרות שהם ישראלים, רק הם היו פה הרבה שנים, שהפסידו את כל כספם. ממש, התחילו ממינוס. אז זאת אומרת, ארץ ישראל נקנית בייסורים, כמו שהגמרא אומרת. אם זה לא ייסורים של כסף, זה ייסורים של בריאות, זה ייסורים של בירוקרטיה, זה ייסורים של לחנך את הילדים, זה ייסורים של ישמעאל שמכה בנו. זה כל מיני ייסורים ביהוד הכוונה, כן? אבל מה אני רוצה לומר פה? הקדוש ברוך הוא התחיל לעלות את יהודי העולם לארץ. עכשיו, הוא צריך להתחיל באיזה מדינה, נכון? הוא צריך להתחיל לעשות פעולות בעולם שהיהודים יברחו ויעלו לארץ. כי יהודי שחי טוב, יש לו תנאים טובים, יש לו בית יפה, יש לו מכונית טובה, עבודה טובה, מנקות בבית, ילדים לומדים בבתי ספר טוב, הכל 100%, הגויים מחייכים לו, איזה סיבה יש לו לעלות לארץ, אלא אם כן הוא צדיק גדול. צדיק גדול, אז הוא מוותר על הכל למען קיום מצוות יישוב ארץ ישראל. בסדר, ראינו כבר שהצדיקים הגדולים עלו לארץ. אבל אם הוא לא צדיק גדול, ורוב האנשים לצערנו, אם נודע על האמת, הם אולי צדיקים חלק, אבל לא גדולים. צדיק גדול זה במדרגות גבוהות. אז רוב האנשים הם בסדר, איך אומרים? משתדלים. אז לבוא ולעזוב את הכל רק בשביל לקיים יישוב מצוות ארץ ישראל, אין הרבה בעולם שמוכנים. יש, אבל אין הרבה. זאת אומרת, תודה, מבחינת אחוזים, אני לא יודע להעריך את זה, אולי 10% יש, לא יותר, 10% מקסימום. מה גורם עכשיו לגל של עלייה? ברור ופשוט, לא צריכים להיות גאונים כדי להבין את זה. מה גורם לגל של עלייה? הטרור. החיים תחת פחד. אנשים אומרים, אתה יודע מה? עד עכשיו תמיד סברתי שבישראל יש טרור, ערבים, פיצוצים, התאבדויות, מלחמות. אז מה אני צריך את זה? פה יש לי שלווה. ברגע שפה גם אין לי שלווה, גם פה יש לי טרור ופיצוצים, לפחות אני אחיה בארץ עם אחים שלי, כן? הקדוש ברוך הוא התחיל עם יהדות טורקיה. המסר הראשון היה, אין לכם מה לעשות פה בטורקיה, הביא לנו את האונייה המטופשת הזאת, בין רגע החיים של הטורקים נהפכו לגיהנום. אני הייתי שם באיסטנבול, אני הייתי צריך להיות שם בדיוק יום או יומיים בזמן של המשט הזה, ממש יומיים אחרי. זה היה התאריך, נאלצנו לדחות את זה מרוב שהייתה מתיחות. בלי כל קשר,
עם המשט, בלי המשט, כיוון שיש שם מוסלמים רדיקליים, פנאטים, יהודי לא יכול ללכת בטורקיה עם כיפה, וזה כבר מספיק, לא צריך יותר מזה. אם אתה צריך להחביא את הזהות שלך, זאת אומרת, אתה חי בפחד. אתה חי בפחד, אין לך מה לעשות שם. הקדוש ברוך הוא שולח לך מסר, אתה צריך לעלות לארץ. התחילו עם טורקיה, עכשיו הקדוש ברוך הוא עבר לצרפת. כל יהדות צרפת חיה בפרנויה. עוד מעט, עכשיו הגיע לדנמרק. הנה, עכשיו בדנמרק יש קהילה קטנה, גם הם קיבלו את המסר. אנגליה לפני חודש, פחות, שלושה שבועות, הייתה הפגנה ענקית שם, נגד היהודים שגרים בסטנפורד היל, כל החסידים. באו שם כל הנאצים ואמרו לנקות את לונדון מיהודים. ממש, שלטים, Jews get out of here. זאת אומרת, גם באנגליה יש המון ערבים, זאת אומרת, ברוך השם, אמנם מקומות כמו אנגליה, לונדון, אנדוורפן, ניו יורק, כוח התורה מגן, רואים את זה. כי באמת במציאות, ראינו שאני הייתי באנדוורפן לא מזמן, הראו לי שם את אנשי אייסיס, את דאש, הראו לי את המחבלים, אומרים לי, אלה נוסעים לסוריה, קורטים ראשים וחוזרים, תראה אותם, אין אלה. אלה עכשיו חוזרים, הם נוסעים, חוזרים, אלפים מפה, והם גרים 100 מטר, 200 מטר מהיהודים. והנס הוא עצום, בלי חס ושנה לא לפתוח פה לשטן, שיהיו קהילות שלמות של חרדים וישיבות ומקוואות ובבתי ספר, במרחק של 100 מטר, תחשוב אפילו בישראל אין נס כזה. בוא נראה אותך עכשיו פותח ישיבה ברשות הפלסטינאית 100 מטר ממחבלי החמאס, בלי צבא. נראה כמה זמן תשרוד. נס עצום שם, לא יאומן. זאת אומרת, האחבר בא בין 50 חתולים מסביבו ורובץ ביניהם. והם לא נוגעים בו, זה פלא עצום. אז אנחנו רואים ששם כוח התורה מגן, יש שם ישיבות רציניות וכמה צדיקים גדולים. לרעת אתה, משמע, כשבחור עוד לא התחיל איתם. ובינתיים טורקיה, צרפת, דנמרק, גם אנגליה מתחיל לאיתותים. בסוף לא יישאר יהודי אחד באירופה. אלה שהתבוללו, התבוללו. אז כבר לא יודעים עליהם שהם יהודים. השאר יצטרכו לברוח. משמע, המדינה תקלוט מעל מיליון יהודים בשנים הקרובות. משמע, כל מי שבונה שמחירי הנדלן בארץ התמוטטו, כמו שקרה באמריקה, למרות שזה באמת בועה ואין היגיון במחירים, אל תבנו על זה כל כך מהר, אין מספיק בתים, אין מספיק דירות, ועומדים להגיע עוד מיליון אירופאים לארץ. רק בצרפת לבד יש מעל חצי מיליון. באנגליה יש מאות אלפים, בשאר מיליון יהודים לפחות באירופה. הם עומדים לעלות לארץ, הם חייבים דירות, ולא תהיה ברירה, ומחירים ימשיכו לעלות. זה רק עניין של זמן עד שדירה בתל אביב או ירושלים יהיו הדירות הכי יקרות בעולם. כרגע זה כבר ברמות של ניו יורק, של מנהטן, של טוקיו, מחירים כבר בשמיים. אבל עוד שנה, שנתיים, כבר יהיה המחירים שם במטר מרובע יותר ממנהטן. אני אומר לכם את זה, לצערנו הרב, הישראלים, אני לא יודע איזה עתיד יש להם, הזוג צעיר שרוצה לקנות דירה, איפה יגורו, לא יודע איפה יגורו האנשים. אנחנו נחזור לימים שגרו 3-4 משפחות בבית, בנים, נכדים, כולם בבית אחד, לא יהיה ברירה. יחזרו לימים האלה, אבל מה, עד שזה יקרה, במוקדם ובמאוחר זה יגיע גם אלינו. אנחנו עכשיו חיים פה בניו יורק, אומנם יש מתח, קוראים מה שקורה בעולם, אנחנו מבינים שהמצב מתוח. השאלה מתי השם יגיע אלינו. בסופו של דבר זה יגיע גם לכאן, מה אתם חושבים? חסר פה בניו ג'רזי פה אלפי מחבלים? פה מרחק של חצי שעה נסיעה מפה, ג'רזי סיטי, מלאה במחבלים. אפסטייט ניו יורק, המחבלים הטרוריסטים כבר מקימים עיר. יש עיר למחבלים פה בניו יורק, שעתיים נסיעה מפה צפונה, ואף אחד לא פוצה פה. אתם יודעים דבר מדהים, כל המדינות בעולם, שהן דמוקרטיות, עם חופש הביטוי, זכויות אזרח וכולי, מה שנקרא ליברלים, שוויון זכויות לכולם, כולם ישלמו את המחיר. זכרו מה אני אומר לכם. כרגע כולם מדברים וצועקים בעד הדמוקרטיה, יבואו ימים שמיליונים יפגינו ברחובות וישרפו את הרחובות נגד הדמוקרטיה. מה הפירוש? בואו אני אסביר לכם מה. אם אתה דמוקרטי, אז אתה מוגבל. אז כולם שווים. לא משנה מה האידיאולוגיה שלהם. אם גר אצלך מחבל מוסלמי,
נכון? כל עוד לא הרשעת אותו בדין, אתה צריך לתת לו את כל הזכויות שלו. אתה צריך לשלם לו כסף לילדים שלו, אתה צריך לעזור לו, אתה צריך לתת לו את תלושי מזון. כל מה שאתה נותן לאחרים. אתה לא יכול להגיד לו, לא, אתה מוסלמי, אני לא יכול לתת לך. בגלל שחוקי הדמוקרטיה שקיבלת על עצמך, מגבילים אותך. אתה לא יכול דמוקרטיה פעם כן, פעם לא. או שאתה דמוקרטי או שלא. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, איזה מדינה בעולם היא דמוקרטית והיא מצפצפת על הדמוקרטיה כשמשתלם לה? גרמניה. לא. גרמניה, ערבים מקבלים כסף מהממשלה. לא, טורקיה, לא? גם בצרפת. כל המחבלים שגרים בצרפת מקבלים כסף מממשלת צרפת. יש רק מדינה אחת בעולם שהאסלאם הוא נגד החוק שם. דובאי. דובאי זה ערבים, אז זה דובאי. יפן. יפן, אין מסגד אחד בכל יפן. אף רשות אין לתת דרשה אחת על האסלאם. אין רשות לדרוש בעד האסלאם. כל אגודה שהיא אסלאמית נפסלת מראש. כמעט ואין שם אף מוסלמי, בגלל שהמוסלמים, המוסלמים לא יכולים לקבל שם לא אזרחות ולא חוקים ולא זכויות ולא כלום. אני אקרא לכם עכשיו כמה מהדברים שקיימים ביפן, שרק שלא תגידו שלא קראתי לכם. בואו תראו איך זה כן אפשרי. אולי היום זה כבר מאוחר מדי בשביל אירופה, כי המוסלמים כבשו כבר את אירופה. אבל לפני שזה יקרה גם בארצות הברית ובעוד מדינות, בואו תראו מה היפנים החכמים הנהיגו במדינה שלהם. האם אי פעם קראתם באינטרנט שמנהיג פוליטי או ראש ממשלה מאומה אסלאמית ביקר ביפן? שמעתם פעם על איזה מנהיג ערבי שנסע לביקור רשמי ביפן? לא מזמינים אף מנהיג ערבי ליפן. לא מזמינים, הם לא רוצים, הם אלרגיים. האם אי פעם נתקלתם בידיעה שמנהיג של איראן או נסיך סעודי ביקר ביפן? יפן היא מדינה השומרת על עצמה מפני האסלאם. איך היפנים עושים את זה? ביפן יש הגבלות מחמירות על האסלאם. מוסלמים אינם ססים להגיע ליפן. יפן היא המדינה היחידה שאינה מעניקה אזרחות למוסלמים. גם להיות תושב קבע אינם מרשים למוסלמים. וחל איסור חמור על הפצת האסלאם במדינה. מי שרוצה לגור בלי זכויות, בלי להיות תושב, לגור ביפן, היפנים מרשים לו בשני תנאים. חייבים לדבר יפנית ומתחייבים לבצע את הטקסים הדתיים שלהם בבתיהם בלבד ולא מחוץ לבית. אין להם רשות לא להקים מסגדים, לא דרשות, לא פגישות, לא כלום. שומעים? מוסלמים אינם יכולים להקים ביפן שום ארגון או להתכנס כל כינוס דתי שהוא. אין ביפן אוניברסיטה אחת שבה מלמדים או לומדים ערבית או אסלאם. לא תמצאו קוראן אחד ביפן, לא מתורגם ולא בערבית. זה נגד החוק. שומעים? טוקיו היא הבירה היחידה בעולם שאין בה שום שגרירות של מדינה מוסלמית. רוב המוסלמים שחיים ביפן הם עובדים של חברות זרות שמקשים בקשות לאשרות לרופאים, למהנדסים או למנהלים מוסלמים הנשלחים על ידי חברות זרות. נדחות בשנים האחרונות ובתקנוני רוב החברות היפניות אין מקבלים מועמדות לעבודה לאף מוסלמי. לא יכול לקבל אף עבודה. והם מצפצפים על הדמוקרטיה ועל אמריקה ומה יגיד העולם. לא אכפת להם, הם יודעים שזה יהיה הסוף שלהם אם הם יתחילו עם זה, כמו שאר העולם. שימו לב, הם ראו את הנולד. שומעים? הממשל ביפן אינו מסתיר את דעתו על המוסלמים. ואינו מעלה בדעתו לשנות את החוקים המפלים מוסלמים. הם מודים, אצלנו מוסלמים לא רצויים. יש אפליה, לא מחביאים, לא משחקים אותה. אין הצגות, אין ליברל, פוליטיקלי קורקט. אין שם שמאלנים, אין שם בוגדים, ואין אף עיתונאי שיפצה פה וידבר נגד. אין.
שומעים למה הם חזקים והם מצליחים. שומעים, אומר ככה, הרחוב ביפן דוחה אותם גם הוא. רוב בעלי הבתים התחמקו בכל דרך שהיא מלהזכיר בית או דירה למוסלמים. בניין או שכונה שנודע כי חי בה מוסלמי נכנסת לערנות. אם אישה יפנית מתחתנת עם מוסלמי, דבר שהוא סופר נדיר, כמעט מעולם לא קרה, היא מיד נחשבת למנודה לנצח ביפן. היא וכל המשפחה שלה. היא בנידוי. אף אחד לא ידבר איתה, אף אחד לא יתקרב אליה. נגמר הסיפור. שומעים מה מדובר פה? שמעו טוב. לא תגידו עכשיו מדובר כאן על קוריאה הצפונית או מדינה שיש שם שלטון דיקטטורי. מדובר על מדינה מהמתקדמות ביותר בעולם, בטכנולוגיה, בכלכלה, אנשים משכילים, אנשים עם שכל, דמוקרטיים, הכל כמו שצריך. אבל מבינים, יש גבול לדמוקרטיה. אם הדמוקרטיה שאני הנהגתי במדינה שלי תביא למותי, איך אומרים? מצפצפים על הדמוקרטיה. כמו שבתורה כתוב שאסור לכתוב את התורה שבעל פה. רב ראה רבי יהודה הנשיא שבדור שירדו לגלות, אם לא יכתבו לא תישאר תורה בכלל, הוא קבע חוק את לעשות להשם, הפרו תורתך. אם לא נפר עכשיו את החיוב לא לכתוב את התורה שבעל פה, לא תהיה בכלל תורה. אז מה עדיף, שלא יהיה יהודים בעולם ולא תהיה תורה? כתבת משנה. אותו דבר ביפן אמרו, את לעשות להשם, הפרו דמוקרטייתך. להפר את הדמוקרטיה. למה? אם לא, לא יהיה לנו מדינה. שנה, שנתיים, 100, 200, נגמר הכל. תשמעו טוב, מסכם קומיסו, יאני, מאוניברסיטת טוקיו. שומעים טוב, הדעה הרווחת ביפן היא שהאסלאם היא דת צרת אופקים מאוד, וצריך להתרחק ממנה. לכן מעולם לא שמענו על פיגוע טרור מוסלמי ביפן. אין כזה דבר. גם בסין זה אותו דבר. רק מה? בסין יש איזה חבל ארץ שנתנו למוסלמים לגור שם. אבל זה לא מוסלמים ערבים, זה מוסלמים סינים. גם עם עיניים מלוכסנות. לא יודע בדיוק, לא זוכר איך קוראים להם. ומנדים אותם ומדכאים אותם ולא נותנים להם שום זכויות. והם עושים פיגועי טרור. יש שם 20 מיליון מוסלמים מתוך מדינה של 1.5 מיליארד אנשים. וה-20 מיליון האלה שהם לא ערבים, כל הזמן עושים להם פיגועי טרור. זאת אומרת, הסינים עשו כמעט מה שהיפנים עשו. הם בודדו אותם כמו שהמצרים בודדו את היהודים בארץ גושן. רק מה ההבדל בין היהודים למוסלמים? היהודים לא עשו פיגועים אצל פרעה במצרים. ובכל זאת הכניסו אותם לגטאות. הערבים עושים פיגועים. למה? יש להם חוק אצלם. חוק המיסיון. כמו שהנוצרים עושים כל שביכולתם לנצר יהודים ואת כל העולם, ככה הערבים יש להם חיוב אצלם בדת שהם המציאו, שמעולם לא ניתנה על ידי בורא עולם, שאם אתה מתאסלם, ניתן לך לחיות. לא, חייבים להרוג אותך. יש להם עוד חוק בדת שלהם, כל מקום שדרכה כף רגלם שייך להם. גם אם היית גר שם 1,000 שנה לפניהם, הגיעו לשם קבוצה של מוסלמים, זה נכנס להם לדעת שחייבים לכבוש את המקום הזה. בכל מחיר, הוא שלהם. היום מי שמכם מכיר קצת מה הם אומרים, את ספרד הם רוצים. בגלל שהייתה תקופה קצרה שהם עלו לשלטון בספרד, לפני מאות שנים, עד היום יש להם חלום לכבוש את ספרד. לא רק את ישראל או מקומות באירופה וכו'. בספרד הם רוצים את ספרד, שומעים? זאת אומרת, זה ככה עובד אצלם. או שאתה מוסלמי או שאתה חייב למות. אצלנו, ברוך השם, אין לנו שום עניין ליהד אף אחד. להפך, מי שבא להתגייר, שלך שולחים אותו, לך תבוא עוד שנתיים. ממררים לו את החיים. היום אייסיס, דאש, בלוב, קרתו 31 ראשים של מצרים. 31, 21 ואחר כך עוד 10, 31 ראשים ביומיים קרתו. מי הם היו? 31 מצרים נוצרים. מי הם היו? מה עושים נוצרים בלוב? מצרים הולכים ללוב. מה הם עושים שם? שליחויות. שליחויות.
כמעט כל הנוצרים הדתיים שמסתובבים בעולם עסוקים בדבר אחד, מיסיונריות. מיסיון. הארץ מוצפת בהם. אתם יודעים כמה כאלה אלפים מסתובבים בארץ? ואני אגיד לכם משהו, אני עכשיו עושה סדרה על תהילים. אז אני אמרתי, אני אחפש קצת חומר, מה שיש בספרים, יש לי כבר. בוא נחפש איזה משהו, אולי נמצא איזה דרשן שדיבר על תהילים, שייתן לי קצת רעיונות. חפשתי באינטרנט תהילים, פתאום אני רואה איזה אישה אחת, נראית דתייה, מדברת בעברית ישראלית לכל דבר, ראותה של האוניברסיטה, מדברת על דוד המלך, הצדיק, ועל אחיתופל, וזה פתאום אני שומע אומרת, אותו דבר היה עם ישוע הנוצרי. יצאו לי העיניים, אמרתי, מה? ככה הם באים, בתחפושת של רבניות, אני אומר לכם, זה, איך אומרים, עת צרה היא ליעקב, זה ממש עת צרה. הערבים באים בכוח הזרוע, הם ניסו לפני 500 שנה בכוח הזרוע, לא הלך להם. ראו שאי אפשר להכניע את היהודים בכוח הזרוע, הם מסרו את נפשם על קידוש השם. באו לנו בחיוכים ובסיסמאות, מתחפשים לרבנים, ליהודים, באים לנו עם מגן דוד, באים לנו עם כל מיני סיפורים, נותנים לך מזוזות בחינם, מביאים לך תנ"ך, מחייכים לך, ובסוף מה? דוחפים לך את הכפירה שלהם ואת המשיח שקר שלהם. כמה צריכים להיזהר מהטיפוסים האלה? אלה באים לך בחרבות ובנשק, אלה באים לך בלשון מתוקה, מכל הכיוונים, שלא לדבר על הצרות האחרות שיש. חסר לנו כופרים מבית? כמה כופרים יש במדינה? פעם, לפני 400 שנה, היה אחד עם אח שימו ושם זכרו, קראו לו ברוך שפינוזה. אפילו הנוצרים קראו לו מלדיטוס. זה היה שם משפחה שלו. הנוצרים לא אמרו את השם שלו. לא אמרו שפינוזה, אמרו מלדיטוס. מה זה מלדיטוס? ארור. ברוך הארור. שכחתי איך אומרים ברוך בספרדית. יש לזה מילה דומה. בנדיטוס... בנדיטוס, בנדיטוס מלדיטוס, זה היה השם שלו. איך הם אומרים דיוס כבנדיטו, זה כאילו השם יברך אותך, נכון? הספרדים שרוצים להגיד God will bless you, אז הם אומרים דיוס כבנדיקו, נכון? תבנדיגה. תבנדיגה, אז קראו לו בנדיגה, בנדיקוס מלדיטוס. למה קראו לו ככה? כי הוא היה הכופר הראשון שהיה. לא היה בעולם אף כופר, לא כמו היום אלפים של כופרים, כל אחד יש לו דף אינטרנט. מוסרים נפש כדי להרוס ולהפיל יהודים ולאבד נשמות. מאלה הנוצרים רוצים לגנוב את הנשמות לקט המטופשת שלהם. המוסלמים רוצים לגנוב אותך לדת שלהם. אבל יהודים חילונים כופרים, מה עושים? לא רוצים שתבוא לאף דת, רק העיקר שלא תהיה שומר מצוות. מוסרים נפש! הולכים, בונים אתרים, משקיעים כסף, פותחים כל מיני אגודות לכאלה שפעם היו בישיבה וירדו מן הדרך כדי לעודד אותם, הנה אנחנו נותנים לכם כסף ותמיכה. מה מניע אותם? תראו מה זה השטן, איך הוא מושך בחוטים. בקיצור, עומדים, כל דור ודור עומדים עלינו חלותינו, ואנחנו מקווים שגם הפעם רשמחו יצילנו מידם. בקיצור, השפינוזה הזה התחיל להגיד דעות כופרניות. הוא היה בישיבה בילדותו, לאט לאט נהיה כופר. בגלל שהוא היה אחד הכופרים הראשונים, פתאום הפכו אותו לפילוסוף או גדעות. מי שבאמת יקרא את הכתבים שלו, יראה שאין מטומטם יותר ממנו. אני לא מצאתי יותר טיפש ממנו. דברים שהוא כותב, זה בושה לאינטליגנציה. ואומנם, כל החוקרים הרציניים בעולם, אפילו גויים, קטלו אותו מכל הבחינות על ההיגיון העקום שלו. אבל אף על פי כן, נותנים לו עדיין במות, מלמדים את הפילוסופיה בגרוש שלו בכל מקום. למה? כופר בהשם. כופר בהשגחה, כופר בצדיק, כופר ברשע, כופר בתורה, כופר בהכל. אז אני אומר, ראיתי מכתב שכתבו הבית דין לפני 400 שנה בדור שלו, אחרי ניסיונות חוזרות ונשנות, שניסינו לשכנע אותו לחזור בתשובה, והוא בשלו, הוצאו נגדו מכתב שמנדים אותו
מנדים אותו בכל לשון של נידוי, אסור להתעסק איתו, אסור לעשות איתו ביזנס, אסור להתחתן איתו, אסור להראה, כלום. לבוא איתו בשום מגע, נידו אותו לגמרי, גם היהודים וגם הנוצרים שהם בעצמם עובדי עבודה זרה. אפילו הנוצרים הבינו שהם ארור יותר מנו אין. תארו לכם אם הם היו קמים לתחייה אותם חברי בית דין לפני 400 שנה והיו רואים מה הולך היום בארץ, מה היה קורה להם. היו נופלים מהכיסא, מה? מה? היה לנו אחד כזה, כל העולם רעש וגעש. לא היה חילונים. חילונים לא יודעים היסטוריה, הם חושבים שתמיד היה חילונים. לא היה חילונים. הוא היה הראשון לפני 400 שנה. אחר כך שקטה הארץ, אף אחד לא העיז לדבר כמוהו. ופתאום קם לנו משה מנדלסון, שם רשעים ירכב, לפני 220 שנה. ואז התחילה תנועת ההשכלה, ומפה החורבן הגדול של יהדות אשכנז, שאחר כך גם התפשטה ליהדות ארצות ערב, והנה אנחנו עומדים מול שוקת שבורה, ש-70-80% מעם ישראל כופר בהשם, או שאפילו לא כופר, אבל אינו שומר מצוות. ואלה שמנסים להציל את המצב, קמים עליהם לא מבחוץ, מתוך הבית. אתם שומעים? בן אדם שרוצה לבוא להגיד את האמת היום, מי לא נותן לו לדבר? מי? הרבנים של הבתי כנסת האורתודוקסים, רובם, בלי להיכנס לשמות, לא נותנים לרבנים שאומרים את האמת של התורה לדרוש אצלם בבית הכנסת. לא רוצים, אומרים זה קונטריברשל, זה יגרום לשערוריה. לא מחפשים כאב ראש. מה עם האמת? מה עם רצון השם? מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנשים ישמעו את האמת? מה אתה, בשביל מה הוא נתן תורה? להחביא אותה? לגנוז אותה? מה, התורה ניתנה ל2% מעם ישראל? מה הולך פה? השם רצה שכל יהודי ידע את הדברים האלה. אם אתם לא תיתנו במה, הרי שילמו לכם מיליונים לבתי כנסת האלה. אנשים שתרמו כסף, חלקם כבר נפטרו, הם בעולם האמת, הם מורטים את השערות שלהם. אומרים, אני הקמתי לך בניין במיליונים, תרמתי לך מיליונים, הקמת בניין, רוצה לבוא דרשן, להגיד שאסור לחלל שבת, ואסור לרקוד במעורב, וצריכים ללמוד תורה, וצריכים ככה, וצריכים... אתה לא נותן לו לדבר? יש פושע יותר גדול ממך בעולם? מהחילוני ומאלה ששונאים את השם, מה אתה יכול לדרוש ממנו? מה אתה רוצה? הוא מצהיר לך בפנים, אני שונא דת, שונא תורה, שונא חרדים, שונא הכל. עזוב אותי. מה, אתה רוצה לבוא לדבר אצלי בבית? אתה רוצה לבוא לדבר אצלי בעסק? אני לא מעוניין בך. ממנו אין לך שום ציפיות. מה? עכשיו יבוא, אני אבוא ללפיד. יאיר, אני רוצה לבוא לתת שיעור אצלך בבית שלך, לכל החבר'ה שלך, אנשי השמנת. תביא את כולם. אני הייתי צריך לדבר בבית של יצפן. יצפן. משמיים לא הסתייע. הוא היה בהכנות לחנוכה. הוא אמר שהוא יביא את כל החבר'ה שלו ברמת השרון, כל המי ומי. בעולם הבלוף קוראים להם מי ומי. בעולם האמת הם כבר יראו איך יקראו להם. אבל לא הסתייע. אבל אני בעצמי אמרתי, איך אומרים באנגלית? Yeah, right. כשהוא אמר שהוא יביא את כל האלה של רמת השרון, אמרתי, אם יהיה לנו שם מניין, אני אברך שהחיינו. אם יבוא ויגיד מסיבה, בטח יבואו כל אלה של רמת השרון, והרצליה ותל אביב, וכל הבוהמה וכל הבהמה, כולם יבואו. אבל אם יבוא ויגידו, מביאים דרשן שבא לתת דברי מוסר, והוכחות שהתורה מן השמיים, מיד היו אומרים לו, אלי, יש לנו איזה דבר לא צפוי הערב, קבל את התנצלותנו. לא צריך לה להגיד, זה באמת מראש כבר, זה הכל בלוף. אנשים לא מעוניינים לבוא לשמוע דברי השם, לא מעוניינים. מילא תגיד, אני לא מעוניין לבוא, לא רוצה לדעת האמת. עכשיו אני אומר, בסדר, אלה שלא רוצים, בסדר, כל אחד והסיבות שלו. מה נעשה, נשים לו אקדח בראש? אפשר לאלץ בן אדם בכוח? אי אפשר. אנחנו לא מוסלמים ולא נקרות ראשים ולא נוציא להורג, מי שלא רוצה לשמור מצוות, השם כבר יטפל בו במוקדם ובמאוחר, זה לא עניין שלנו. אין היום סנדרין, אין הוצאות להורג, אין את הסנקציות שנקטו לפני 2,000 או 3,000 שנה, אין את זה. כל אלה שפוחדים שאם יום אחד המדינה תהיה דתית והממשלה תהיה יותר חרדית מאשר חילונית והם פוחדים, אין להם הרבה מה לפחד.
אמנם יהיו חוקים שלא יתירו תחבורה בשבת או כל מיני פרסומות עירום, נכון, יהיה חוקים, יהיה הגבלה על האינטרנט המזוהם, יהיה הגבלה על סמים, יהיה הגבלה על בתי בושת, יהיה הגבלה על הומוסקשואליטי, כל הדברים האלה, נכון, כי זה מה שהשם רוצה, וגם זה לטובתם, רק ייקח זמן עד שהם יבינו שזה לטובתם. אבל לא יהיה כזה דבר, לא הוצאות להורג, לא יהיה את הדברים האלה. אפילו גנב שתפסו אותו, לא יהיה כפל, כמו שכתוב בתורה. אין סנהדרין, לא דנים כנסות, אין הוצאות להורג, כל העונשים שיש בתורה שבית דין מוסמך לתת, כולם בטלים בימינו. אי אפשר לעשות כלום. יצטרכו לתת חוקים, איך אומרים, למען יראו ויראו. אבל לא יהיה שום דבר. לכן כל הפחד שלהם שיהיה כמו איראן ויתחילו לתלות אנשים, הכל שטויות. שום דבר לא יהיה. להפך, הכל יישאר אותו דבר. כל עוד רוב העם הוא חילוני, לא תוכל לעשות שום דבר. רגע, שיהיה לך 70-80% שומרי מצוות, אלה שהם חילונים לא ירצו לחיות בארץ. לא תצטרך בכלל לנקוט נגדם צעדים. הם ירגישו לא בנוח. אם אישה תלך חצי ערומה ברחוב, ו-70% מהאנשים מסביבה, כולם לבושות בצניעות, היא תרגיש בנוח? היום היא מרגישה בנוח, כי כל מקום שהיא הולכת, כולם פחות או יותר מתלבשים כמותה. פתאום יש איזו צדיקה אחת בסדום. אבל אם אישה תבוא לחתונה, אפילו שאנשים שם לא חרדים, ותראה ש-70%, 70 מתוך 100 אנשים לבושות צנוע, סמלה רחבה, בגדים לא צמודים, הכל מכוסה, היא תרגיש בנוח לבוא עם חצי ערומה שם, להסתובב שם, כמו איזה בעל חיים, היא תרגיש מאוד מאוד נבוכה. אבל עכשיו היא באה, יש איזה 2-3 דתיות מתחבאות בצד, וכל החבר'ה שלה אותו דבר, אז למה שהיא תרגיש לא בנוח? תהיה אווירה בארץ תורנית יותר. גם בבתי הספר, גם אנשים לא מעוניינים בחיים הנוראים האלה שהשלטון החילוני הזה הביא על המדינה. מי שלא רואה מה קורה לנוער היום, אין לך שקרן יותר גדול ממנו. אין, תביאו אחד מהם, תחברו אותו למכונת אמת, ותשאלו אותו את השאלה, מי השם בחורבן? האם החינוך החילוני הנוראי שלימדו ב-40 שנה האחרונות בארץ, גרם לחורבן הנוראי של בני הנוער, אלימות וסמים ומגפת הגירושין, וכל מה שקורה היום בארץ, דברים נוראים ממה שקורה היום, והם יגידו לו, מכונת האמת תישבר לרסיסים מהשקרים האלה. מי יכול להגיד לו על כזה דבר? אז לא אכפת לך מהילדים שלך? מה אתה עכשיו מתעסק? דת, לא דת. יש כאן צרה לאומית, אינטרס לאומי ממדרגה ראשונה, בלי קשר לדת. גם אם היה ידוע בוודאות שהתורה חס ושלום היא שקר, כמו אצל הנוצרים והמוסלמים, שהרבה מהם בעצמם יודעים שזה בלוף. חס וחלילה, גם אם היינו יודעים שבתורה שלנו יש גם כן הרבה טעויות מטופשות, כמו בנצרות ובאסלאם. גם אם היו יודעים את זה, עדיין היה אינטרס לאומי ממדרגה הראשונה לעודד תורה וישיבות. כי בלי ישיבות אין עם ישראל. מה ששמר את עם ישראל, עם היהודי, זה אך ורק לומדי התורה. נכון, היו גם דתיים שלא לומדים, אבל מהם זה לא היה הלפיד של עם ישראל. מה שהחזיק את עם ישראל לאורך שנים, לאורך 2000 שנה בגלות, בתור עם יהודי, זה אך ורק הישיבות והקהילות ששמרו שם מצוות. אם היום אתה מבטל את זה, תוך דור אחד לא יישאר יהודי אחד בעולם. אחד לא יישאר. עם כל מה שקורה היום בעולם החילוני, שכמעט כולם מתחתנים עם גויים פה באמריקה ובאירופה, וגם בארץ יש מגפה של נישואי תערובת, עוד דור אחד לא יישאר אף אחד. הם לא מבינים את זה. אכפת לך שהילדים שלך יהיו יהודים, הנכדים שלך שיהיו יהודים, אז אתה חייב לתמוך אתה בעצמך בתורה ובישיבות. בלי קשר לדת, אמרתי לכם. גם אם היית יודע שהתורה היא שקר, אבל התורה, איך אומרים באנגלית? It serves its purpose. זה מונע סמים, זה מונע פשע, הפשע בארץ. ראיתי את הרב זמיר כהן בסרטון, עכשיו, היום, אני חושב היום, לפני כמה שעות, עיינתי בסרטון שלו, למרות שכבר היה לי את זה בדף כמה ימים, הסתכלתי כמה דקות, והוא אמר, הוא הביא מדף, הוא הביא שם סטטיסטיקה, כל הפשע בארץ, 2% מהדתיים, מחופשי כיפות, 98% מאינם דתיים. שומעים?
הוא הביא כל מיני סטטיסטיקות מדהימות שאני בעצמי הייתי אמור. אני ידעתי את כל הבלוף הזה שמנסים להציג את החרדים כאילו הם לא עובדים ולא וכולי. הוא הביא סטטיסטיקות מדהימות. 57% מהחרדים בארץ עובדים. הביא נתונים רשמיים של הממשלה. 67% מהחילונים עובדים. הבדל של 10%. משלמי המיסים בארץ, 80% מהכנסות לקופת המדינה בא מ-20% מהקהילה. שומעים? כמעט כל 80% מהכנסות המדינה בא מ-20% שהם העשירים שיש במדינה. רוב העם לא משלם כמעט מיסים. מ-4,000 שקלים כמה מיסים תשלם? אין לך כמעט מה לשלם. רוב העם הוא עני. רוב העם לא משלם. לא משנה חרדים, חילונים, גם אברך. אברך לא, החילוני גם לא משלם. מי משלם? רק 20% משלמים. כל השאר זה שווה בשווה. עכשיו, אצל החרדים יש טייקונים. ה-20% מהם, המון מהם חרדים. המון יעלומנים, טייקונים של נדלן, כגון לבייב והמון המון אחרים, זיסר ועוד כמה מיליארדרים. הם משלמים מאות מיליונים כל אחד בשנה לקופת המדינה. זאת אומרת, אחרי חשבון שהרב זמיר ערך, כדאי לכם לראות את זה, זה בדף של הפייסבוק שלי, יש כמעט שוויון מוחלט. עכשיו הוא גם מביא איך כספי המיסים מחולקים מבחינה תרבותית. 2% בלבד הולך לחרדים, סליחה, 6% בלבד הולך לחרדים, 94% הולך לחילונים. אף על פי שמשלמי המיסים זה לא היחס. היחס הוא כמעט שווה בשווה. למה אין 50-50? מה עם כל הארגוני חסד, חסדי נעמי ויד שרה וכל זה שעוזר לכולם? זה העבודה של הממשלה. הממשלה הייתה צריכה להקים את הארגונים האלה ולתמוך בהם. זה ארגונים חרדיים שאוספים תרומות מחרדים ומממנים את כל העזרה לציבור, שזה תפקיד של הממשלה. זה גם כן תרומה של החרדים. מה עם כל אנשי זקה שמטפלים בכל ההרוגים, בכל התאונות, בכל הגופות? מה עם חברת קדישה יש ביניהם ענפי מתנדבים שעושים טהרה לגופות? הוא הראה הרב זמיר, כל בני ברק, כל החנויות, כל המשרדים, כולם עובדים חרדים. כל בני ברק, כל ירושלים כמעט, כולם עובדים חרדים. כל הנהגים, כל המזכירים, כל המזכירות, כולם שם חרדים. מה עושים? כל החרדים ותלמידי ישיבות? כמה יש? 30,000 באופן רשמי. אמנם יש יותר, אבל באופן רשמי, 30,000 שמקבלים תמיכה מהממשלה. מה זה 30,000 במדינה של 7 מיליון יהודים? זה כלום, זה מזערי. וסטודנט עולה למדינה 150,000 שקלים, והאברך עולה למדינה כמה אלפי שקלים בודדים. תראו את הנתונים, תשתגעו, לא תאמינו. אומר, מה שסטודנט אחד עולה, עשרות תלמידי ישיבה לא עולים. הוא מביא את המספרים, הכל מדפים של הממשלה. ומי שמכם מכיר את הרב זמיר, אז הוא יודע שהרב זמיר לא יגיד לעולם שקר, ועוד במיוחד לא מול מצלמה, כן? לא יגיד שקרים. הוא בדק את זה לעומק. מה שהוא אמר, אני חותם עליו בשני ידיים. אני גם מכיר אותו באופן אישי, וגם מי ששומע את הדרשות שלו יודע שהוא לא ימציא דברים. הוא עומד מול קהל גדול, וזה מגיע לאינטרנט, והוא יודע, והוא גם מפורסם בארץ. הוא לא יערוס לעצמו את הקריירה בלהביא נתונים מדפים של הממשלה ויזהף נתונים, כי זה תוך שעה יתגלה. נכון? ברור, כל אחד מכם מבין. אני גם ראיתי את התגובות של החילונים. כתב איזה חילוני, אמנם הוא מתאהב את הדת, אבל בדברים שאמר הרב יש הרבה מן האמת. זאת אומרת, הוא לא השאיר להם ברירה, הם רואים את הנתונים, מה הם יגידו? טוב, בואו נתקדם הלאה. אנחנו רצינו לדבר קצת על פרשת משפטים, נגיד ברכה ונתחיל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. אמן. בתורה הפרשה מתחילה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. כל מקום שאומר ואלה בא להוסיף על הקודמים. אלה זה התחלה חדשה. ואלה זה בתוספת למה שהיה קודם. מה היה קודם? פרשת יתרו. עשרת הדיברות. עד עכשיו דיברו על החוקים העיקריים, שזה הבסיס לכל חוקה, דרך אגב בעולם גם. עכשיו נכנסים לפרטים קצת יותר עדינים ודקים. ואלה בא להוסיף על מה שאמר קודם. אם באמת נסתכל על התורה, נראה דבר מאוד מעניין. יש בתורה תרי"ג מצוות. 613, 248 מצוות עשה, 365 איסורים.
גוף האדם מורכב מ-613 חלקים, רמח איברים ושסה גידים. כמו שיש רמח מצוות, יש רמח איברים. כמו שיש שסה גידים, יש שסה איסורים בתורה. שסה 365. אז באמת, יוצא שכל איסור בתורה נקשר בגיד. וכל חיוב בתורה נקשר באיבר של האדם. שהנשמה יוצאת מהגוף, מגיעה לבית דין של מעלה, עוד לפני שהתחיל המשפט, כותב הארי הקדוש, המקובל הכי גדול בהיסטוריה, כותב שכבר בדמות של הנשמה, שהיא נראית בדיוק כמו הגוף, כבר רואים איזה מצוות שמרת ואיזה מצוות לא. כמו פאזל של 613 חלקים, חלקם חסרים, חלקם קיימים בפאזל, כמה שיש יותר, אז רואים את התמונה יותר ברור. אדם שלא שמר כמעט כלום, הפאזל שלו ריק. אין לו דמות, איבד את הדמות שלו. ומילא, עכשיו צריך לתת את הדין על מעשיו. המצוות שבתורה מתחלקות לשש קטגוריות. מה פירוש? קטגוריה ראשונה, מצוות אבסולוטיות המחייבות את האדם תמיד, כגון תפילין, קריאת שמה של שחרית, קריאת שמה של ערבית, שבת, חגים, ואינם תלויות ברצונו של האדם. אף אחד לא שואל אותך. שבת זה חיוב, חגים זה חיוב, תפילין זה חיוב, קריאת שמה זה חיוב, להתפלל כל יום זה חיוב. אלה זה חיוב הדברים האלה. זה לא עכשיו אומרים לך, טוב, אם אתה רוצה, אז תעשה. יש מצוות כאלה גם, תכף נראה. קטגוריה השנייה, זה נקרא מצוות שליליות, כגון לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, לא, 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 אסור, כל מה שאסור. זאת אומרת, גם כן זה חיוב. אבל אם אתה נמנע מפעולה, אף פעם לא תעבור עליהם. שומעים? זה לא שעכשיו מחייבים אותך לעשות משהו. אומרים לך, בעצם תימנע מאלף, בית, גימל, דלת וכו'. תימנע מלקחת מה שלא שלך. תימנע מלהרוג מישהו. תימנע מלקחת אישה נשואה למישהו אחר. תימנע, תימנע, תימנע. 365 מניעות יש לאדם, כן? קטגוריה השלישית, מצוות שהתורה מעוניינת שאדם לא יצטרך לקיימם לעולם. שהקדוש ברוך הוא נתן אותם בתקווה שאף פעם הם לא ייכנסו לתוקף. מה הם? לדון גנבים. לדון גנב ולחייב אותו כפל או למכור אותו לעבד. להוציא להורג רוצח. הוצאות להורג, כל סוגי מחלל שבת, הומוסקסואל, כל הדברים שכתוב בתורה עליהם הוצאה להורג. הקדוש ברוך הוא לא מעוניין שזה יקרה. מה הוא מעוניין? שאנשים יעשו עבירות כדי שיוצאו להורג? ודאי שלא. או גירושין. יש אחד מתרי"ג מצוות, זה גירושין. ונתן לספר כריתות. מה השם רוצה שאנשים יתגרשו? כתוב שזוג מתגרש, אפילו מזבח מזיל עליו דמעות. שזה ביטוי להראות לך שהקדוש ברוך הוא בעצמו כביכול בוכה על עוד בית שנהרס בישראל. והיום זה כבר מגפה נוראית. היום, אם תשים את השיקולים בעד ונגד להתחתן, אין שום סיכוי שבכלל תצליח להוכיח שום סיבה להתחתן אין היום. כלום. אני לא מדבר על אלה ששומרי מצוות וחיים על פי התורה ומכבדים אחד את השני ונמנעים מבגידות ומשקיעים בבית ובילדים ובלימוד ובחינוך וכו'. אני לא מדבר על אלה. אלה זה מצווה בשבילם להתחתן. אני מדבר על אחד שמתנהג כמו בעל חיים. גאפתן, כעסן, עצבני, חסר תרבות, כפוי טובה, פה מלוכלך, בוגד, אין בו אמונה, אי אפשר לסמוך על מילה שלו, כל כולו שקר, עצלן, יום אחד קם בשבע, יום אחד קם באחד בצהריים, אין לו יום, אין לו לילה, אי אפשר לסמוך על מילה שלו, לא בעסק, לא בחיים, האישה שלו יושבת בוכה בבית כל היום וכל הלילה, הילדים שלו זרוקים מסוממים במועדונים, בן אדם נורמלי היה הורג את עצמו מזמן במצבו, והוא מחייך והכל אצלו כרגיל. שומעים? כאילו לא קרה כלום. ילד זרוק לו פה, ילד זרוק לו שם. הוא עסוק בסמים שלו ובשטויות שלו וברדיפת ממון שלו וכל הבלוף הגדול שלו. אחד כזה מצווה בשבילו להתחתן.
אחד כזה בעולם מתוקן, לא היו מתירים לו בכלל להתחתן. תוכיח שאתה ראוי להתחתן, מה אתה חושב, זה צחוק להיות בעל? להיות אבא לילדים, מה אתה חושב, זה הפקרות? אם היה תלוי בי, מינימום חצי מהאנשים שהיו באים אליי לרעיון, הייתי מעביר אותם איקס אחד לכל החיים. תחזור אליי שתהיה בן אדם אחר, בינתיים אין לך רשות להתחתן. אני אומר לי, מה, אני רוצה להתחתן. בשביל מה? תן לי סיבה אחת למה אתה רוצה להתחתן. רוצה אישה? אתה אוהב אותה? בעוד שנה תבעת בה, כבר יהיה לך אחת אחרת. סיפורים, אתה יודע למי תספר. מה הלאה? מה הלאה? אתה רוצה להיות אבא לילדים? אצלכם גם לא אכפת לכם, אתם מביאים ילדים גם בלי חתונה היום. זה כבר נהיה מודה. נו, אז מה אתה? תן לי סיבה אחת שבאמת אתה בתור חילוני שלא מאמין בהשם ולא רוצה את חוקי התורה במדינה, תגיד לי סיבה אחת, למה צריכים להתיר לך להתחתן? שתאמלל את הילדים שלך? שתלמד אותם השפן קיבל נזלת ותשים אותם באיזה גן ותלמד אותם רדיפות החומר וכל מיני תאוות ושקרים וכל מה שבחיים שלך? בשביל מה? בשביל מה ניתן לך רשות להתחתן? תן לנו סיבה אחת. והאמת, לצערי הרב, יש גם הרבה דתיים שלא רואים להתחתן. מה אתם חושבים? רק בגלל שאתה שומר שבת ויש לך כיפה ואתה משתדל לא לגנוב, אז אתה יכול להיות אבא או בעל או אישה? אתם יודעים כמה מטלות יש בחיי הנישואים? הרי אני תמיד אומר, אם היה תלוי בי, הייתי פותח אוניברסיטה ללמד בעל איך להיות בעל, ללמד אישה מה זה אישה, מה זה להיות אשת עקרת בית או הבסיס של הבית, ללמד אותם חינוך ילדים, ללמד אותם את כל הפסיכולוגיה שאחד של השני, ללמד מה זה נישואים, ללמד מה ההתחייבויות שלהם בכתובה, מה הקדוש ברוך הוא מצפה מהם בתור זוג. מה? כל כך הרבה יש ללמוד לפני שמתחתנים, מה זה נידה, מה זה תאורה, מה זה הפסקה בין מחזור למחזור, לחדש את התאווה ביניהם, כל הדברים שהקדוש ברוך הוא מעוניין בהם, כלום הם לא יודעים, שהם לא שום דבר. אז מה הנקודה? סתם להדביק אנשים בגלל שהם חייכו אחד לשני בבר? אני תמיד אומר, מה ההבדל בינינו לבין הדורות הקודמים של אבותינו? אבותינו הכירו את השידוך שלהם ליד הבאר, ואנחנו מכירים את השידוכים שלנו ליד הבר, או בבר, או בתוך הבר. שומעים? אני שואל אתכם, אני יודע שיש אנשים שעכשיו ישמעו את ההרצאה הזאת, ויקבלו, איך אומרים בארץ, קבלו קריזה, ויתססו, ויחפישו, וידברו נגד. בסדר, אני מבין אותם. אתה כועס, האמת כואבת. אבל שים רגע את האגו ואת הקעש שלך רגע בצד, ותהיה אמיתי, שהבת שלך בארבע בבוקר מסתובבת באיזה מועדון בתל אביב עם כל מיני חבר'ה שלוקחים כדורים וסמים, אתה מסוגל להירדם בלילה, תהיה אמיתי. ילדה חרדית מבית יעקב בת 14 מסתובבת עם קבוצה של נערים במועדונים בתל אביב, ולוקחת כדורים ושמים לה במשקה ולא זוכרת בבוקר איפה היא התעוררה. יש כזה דבר בעולם הישיבות? ברוך השם, עדיין לא. גם שם יש נפילה מורלית ומוסרית. שלא תחשבו שאני בא לחסות. אבל אין מה להשוות, בוא נהיה אמיתיים. אני אומר לכם, אני האחרון שבא לתפוס פה צד בגלל שאני נגוע בדבר. זה לא מעניין אותי. בן אדם יש לו כיפה, זקן, הוא לא עושה עליי שום רושם, כלום. כבר הייתי מספיק מושחתים עם התחפושת הזאת בחיים שלי כדי לדעת שהאדם לא נמדד בחיצוניות שלו. אבל מי ששומר מצוות, מי שבאמת אוהב השם, מי שבאמת איש אוהב אמת, זה מה שחשוב. מה אכפת לנו הדברים החיצוניים? אכפת לי אם הוא שם את החוט המטופש הזה, או ששם איזה כובע בצורה כזאת, או כובע בצורה כזאת? מי זה אמור לעניין? אנשים שיש להם שכל מעולם לא אכפת להם השטויות האלה. אמנם, צריך להגיד לזכותם, שהמדים החיצוניים משפיעים על הפנימיות של האדם. זה נכון, אי אפשר להכחיש את זה, רואים את זה בצבא. הצבא הוא לא חרדי. איך שאתה מגיע, מעלים אותך על מדים. למה שלא תשאר עם הג'ינס עם החורים? הגעת מהדיסקוטק לטירונות. תשאר עם הג'ינס ועם הג'ל בשיער. מה הבעיה שלך קוקו? מה הבעיה שלך גילי? מה הבעיה שלך, אני יודע מה, מכנס קצר? מה הבעיה? יותר קל לרוץ עם מכנס קצר מאשר עם המדים הצמודים המעצבנים. אלא מה? כולם מבינים שברגע שכולם לבושים ככה זה מחויבות, כולנו במטרה אחת, זה משפיע פסיכולוגית על האדם.
לא משנה, תיקח איזה ארס מצוי, תלביש אותו חליפה ועניבה חודש ימים, תבוא אחרי חודש, תראה איך השתנה הבן אדם. בלי ללמוד תורה, בלי ללמוד מוסר, רק מהמדים, תראה איך כל ההתנהגות שלו השתנתה. המדים מחייבים. אבל לבוא ולעשות את המדים, הדבר הכי חשוב בחיים, כמו שחלק מהחרדים עושים, אוי לנו מהטיפשות הזאת, אוי לנו. זה מה שחשוב הכי הרבה בשמיים, זה כלי עזר. זה אמצעי חשוב, לא בחלילה להרער. זה מנהג אבותינו בידינו, אנחנו לא מערערים על אבותינו. ככה אבותינו לבשו, ככה אנחנו לובשים. כל אחד ומנהג אבותיו, אבל בכל דבר בחיים יש עיקר ויש תפל. אומר לך, תשמעו טוב, אומר לך הקטגוריה הרביעית של המצוות, מצוות התלויות ברצון האדם. מצוות שתלויות ברצון, למשל, אדם רוצה לאכול בשר, חייב לשחוט בהמה. יש דינים, איך שוחטים. אדם רוצה לאכול עוף, יש לו מצווה שחיטה, יש לו מצווה של כיסוי אדם. נהיה לו עכשיו שתי מצוות מהתורה שהן תלויות ברצון שלו. אתה רוצה לאכול עוף, זה לא כמו היום, אתה בא לסופרמרקט, לוחץ על כפתור, העוף נופל לך לעגלה. נגמרו הימים האלה, פעם זה לא היה ככה. היום הכל נהיה מכני וקל. פעם בן אדם היה רוצה לאכול עוף, מוציא מהגינה שלו תרנגול, שוחט אותו. זהו, עכשיו שחט אותו, אדם נופל לרצפה, הוא כבר מכין אפר מראש, מברך על השחיטה, מברך על כיסוי אדם. שני מצוות מהתורה. עכשיו, אם אדם לא אוהב עוף, בחיים שלו לא יאכל עוף. בחיים הוא לא יקיים את השתי מצוות האלה. לעולם, כל החיים שלו, המקסימום שיכול להגיע זה 611 מצוות, לא 613, כי הוא לעולם לא יאכל עוף. אלא אם כן הוא ישחט בשביל אדם אחר. אז הוא כן יכול לקיים. הוא לא חייב לאכול את זה בעצמו. העיקר השחיטה והכיסוי זה כל שוחט עושה. יש מצוות למשל שהן תלויות, זה הקטגוריה החמישית, שהן תלויות במצב מסוים שנוצר בעולם. למשל, יש לך אח, לא עלינו, נפטר בלי ילדים. עכשיו, אשתו אסור לה להתחתן עם אדם אחר. אמנם היא לא צריכה גט, כי בעלה נפטר, אבל אסור לה להתחתן כיוון שאין לה ילדים. אמא אין לה ילדים, היא מיד הולכת ומתחתנת עם מישהו אחר. כיוון שבעלה נפטר ואין לו זרע אחריו, הוא נחשב גלמוד, חייבים להקים לו זרע מאחד האחים שלו. מתחילים מהאח הכי גדול, עוברים לשני, לשלישי, איזה מהם שירצה. הראשון אומר, אני מוכן לייבם אותה. מה זה לייבם אותה? חתונה לכל דבר. מתחתן איתה, היא עוברת לגור איתו, הרכוש של אחיו עובר אליו, והוא מאמץ את האישה והיא נהיית אשתו. ואם הוא היה נשוי, אז יש לו שני נשים. כי על פי התורה בזמנם, אנשים התחתנו עם יותר מאישה אחת. היום זה כבר לא מציאותי, כי גם אישה אחת אנשים לא יכולים להחזיק. אז תגיד להם ארבע, בכלל יהיה מלחמת עולם בבית. כן? הוא נכנס לבית, עגבניות מתעופפות, תפוזים, ביצים. אגיד, אתה יודע מה, עדיף להיות רווק. אבל פעם, מסתם, האנשים הצליחו, כן? רואים בתורה של האנשים היה יותר מאישה אחת. ממילא, אז עכשיו אחיו נפטר, הוא צריך עכשיו לייבם את אשתו. ברגע שהוא כונס אותה, הכוונה שוכב איתה, מאותו רגע היא נהיית אשתו לכל דבר, ואם נולד ילד, קוראים לילד על שם האח הנפטר ונגמר. יש היום הרבה אנשים שנגיד נפטר להם דוד בגיל צעיר, אז נולד להם ילד, קוראים לילד על שם הדוד. טעות קריטית. יש מאות מקרים שאני שמעתי עליהם ב-20 שנה האחרונות, שאם קוראים לאדם על שם של מישהו שנפטר צעיר או ממחלה משונה או מתאונה משונה, אותו ילד גומר אותו דבר, לא עלינו. יש לי בן דוד כזה. אני רואה עשרות של מקרים, אם לא מאות, ראיתי בעצמי. רק אם הוא בגיל צעיר או לא משנה? אם הוא מת מוות משונה, או שמת צעיר, או שמת ממחלה נוראית, או כל הדברים האלה, או שמת חייל צעיר. למשל, הרבה אנשים, אני שמעתי על שלושה מקרים, של אנשים שקראו לילד שלהם יוני, על שם יוני נתניהו, אח של ביבי, וכל השלושה קרא להם דברים לא טובים. שומעים? ממילא רואים שזה דבר לא טוב. אז מה עושים? אם אתה מתעקש להנציח את זכרו של אחיך שנפטר צעיר, נגיד, או אבא שנפטר צעיר, או לא יודע מה, אז תנציח, בסדר, אבל אל תקרא לילד על שמו.
למשל קראו לו דוד, תקרא לילד דוד על שם דוד המלך. אם היה לו איזה שם כזה מאוד מאוד לא נפוץ, ככה מיוחד, שאין אותו בתנך או משהו, ואתה מתעקש לקרוא לבן שלך על שם האבא הזה שלך נגיד, אז תוסיף לו חי, או תוסיף את השם חיים, נגיד דוגמה אלברט, אין את זה בתורה, קראו לאבא שלך אלברט נגיד, אתה מחליט לקרוא לו אלברט, אבל אבא שלך נפטר מהמחלה בגיל צעיר, מה אתה רוצה, או לבת שלך לקרוא על שם אמא שלך שנפטרה צעירה בדמי ימיה, מה תקרא לה בשם הזה, זה מביא עליה כללה לא עלינו, אז תוסיף עוד שם, למשל אלברט חיים, או אלברט חי, או יוסף חי, מה דבר, אבל יש בזה חוקים, אבל בזמן היבום, עד רבת, דווקא חייבים לקרוא על שם, על שם הנפטר, כי הוא זה שממשיך את זרו, אבל זה כבר מהתורה, ממילא, אם אתה לא רוצה לייבם אותה, או שהיא לא מעוניינת להיות עם האח, אולי האח לא מוצא חן בעיניה, זה שהיא אהבה אח אחד, לא אומר שהיא תתאהב באח אחר, היא לא רוצה אותו, אם אחד מהם לא רוצה, אין שום בעיה, אין כפייה, הולכים, עוברים טקס של כמה דקות בבית דין, הוא שולף את הנעל, יורקת על הנעל, הבית דין מכריז, ככה יעשה לבעל שלא רוצה לייבם את, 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 את אשת אחיו, וזהו, ואם בעצם הוא התיר אותה לכל העולם, היא יכולה להתחתן עם מי שהיא רוצה, ואח שלו, איך אומרים, אכל אותה, שיש לו אחים כאלה סוציומטים, שלום, אבל היום בימינו אין בכלל יבום, אין, למה אין יבום? א', אח שלו כבר נשוי, מה עכשיו ייקח עוד אישה? זה לא מציאותי. ב', גם אם אח היה רווק, היום אנשים לא יעשו את זה לשם שמיים. גם כשבן אדם הולך עם אישה, הראש שלו לצערנו הרב בתאוות, תאוות החומר, זה לא כמו שאנשים היו פעם. פעם עניין את האנשים, הקדוש ברוך הוא יותר מההנאה של החמש דקות, עד שכל העולם רץ אחריה, כמו שהגמרא אומרת, עבר קטן יש לו לאדם, המסבירו רעב, המרעיבו שבע. מדובר על עבר המין, הגברי, שאחד שחושב כמה שאני יותר ילך ויעשה עבירות עם נשים, אני ארגיע את היצר הרע שלי, אומרת לך הגמרא, טיפש, הפוך, כמה שיותר אתה תתמכר יותר ולא תוכל לשלוט בחיים שלך עד שתתמוטט טוטלית, גם פיזית, גם נפשית, גם כלכלית. כל הברכה זה הורס בחיים, רואים את זה היום. הרמב״ם כותב רשימה, מי שמשחית את זרעו, שיניו מתנדנדות, בית השכי שלו מסריח, יוצא לו פה הריח פה מהפה, השערות שלו נושרות, יש לו המון סימפטומים בגוף שגורם, שנגרם מזה. כי הזרע של האדם הוא הכוח שלו, כמו שכתוב פסוק בתורה שיעקב אמר על ראובן בנו הבכור, ראובן ראשית עוני, עון זה כוח, כמו שבעברית אומרים חסר עונים, הכוונה חסר כוח, אין לו יכולת. אז הזרע של האדם זה הכוח שלו, טיפת הזרע היא גורמת לעיניים להיחלש, הרבה מהסיבות שאנשים לא רואים טוב וגם לא יכולים לקרוא טוב מגיעים לגיל מסוים, בגלל שהרבה השחיתו את זרם. רק מה, תגיד את זה באוניברסיטה, יצחקו עליך. אבל איך אומרים החילונים, צוחק מי שצוחק. טוב, אז אנחנו רק את הנקודה הזאת של היבום והחליצה לפחות נסכם. אז באמת בימינו אין כזה דבר יבום, כי אנשים לא חושבים לשם שמיים ואין להם ראש נקי. לכן אוטומטית כל מי שנפטר והיה נשוי ואין לו ילדים, אוטומטית קוראים לאח שלו לדין, לבית דין רבני, עושים צ'יק צ'ק חליצה, והאישה יכולה להתחתן ונגמר הסיפור. אין בימינו יבומים, אבל התחלתי להסביר שאנחנו בקטגוריה האלה, אלה מצוות שתלויות במצב מסוים שנוצר. הבנתם? יש מצב מסוים שנוצר בעולם, עכשיו המצב הזה גרם שתצטרך לעשות מצווה מסוימת. זאת אומרת, אם לא היה קורה המצב הזה, לעולם לא היה... לעולם לא היה, למשל היום בימינו לא יודעים מי זה עמלק, אין לנו את היכולת למחות את עמלק, כתוב בתורה תמחה את עמלק מזרע השמיים. אם לדוגמה, לו יצויר שמחר פתאום תתגלה קבוצה של גויים אנטישמיים שנדע עליהם בוודאות שהם מזרע עמלק, תהיה לנו בעיה רצינית מאוד, נצטרך ללכת ולהילחם בהם, כיוון שהשם ריחם עלינו, ידע שאין לנו את הכוח לזה, וגם העולם השתנה, ומי שיעשה כזה דבר יקבל כיסא חשמלי, או יתלו אותו, או שיהיה כל חייו במאסר עולם. ממילא, הקדוש ברוך הוא בלבל את העולם שלא יודעים מי עמלק. לא יודעים, מהגויים לא יודעים מי זרע עמלק.
ממילא המצווה הזאת היא לא רלוונטית בימינו. הקטגוריה השישית, מצוות שהן תלויות בבחירה וברצון האדם, שהאדם רוצה דווקא לעשות אותם. למשל ציצית, אדם כדי שיתחייב במצוות ציצית הוא צריך לרכוש בגד שיש בו ארבע כנפות, מה שנקרא צורה מרובעת, ארבע קודקודים יש לבגד. פעם היו לובשים שכמיות, גם הגברים גם הנשים. אם אתם זוכרים בסרטי הקובויים שלפני 50 שנה, כל הקובויים על הסוסים גם היה להם כזאת שכמיה עם ארבע כנפות. פעם זה היה מנהג בעולם שגברים לבשו מין כזו שכמיה כזאת. ממילא כל דבר שיש לו ארבע פינות, פינות בזווית ישרה, לא מדובר על מעוגלות, פינות ישרות עם קודקוד, מחויב לשים שם את החוטים שאנחנו קוראים להם ציצית, ציציות. אל תלבש בגד עם ארבע כנפות, כל החיים שלך לא יהיה לך חיוב לשים חוטים. עכשיו בימינו אנחנו מאלצים את עצמנו לעשות את מצוות ציצית. באמת חילוני שלא לובש ציצית הוא לא עובר עבירה. הוא מפסיד מצווה ענקית שכל שנייה זה מצווה, בשביל כמה פרוטות, ב-100 שקלים, יש לך עכשיו ציצית, תלבש אותה 3 שנים, כל יום, נגיד, מהבוקר עד הלילה, יש לך שם מיליונים של מצוות בחינם, ב-100 שקלים, בלי לעשות כלום, אתה במילא הרי לובש גופייה או חולצה. מה אכפת לך שיהיה לזה 4 כנפות שכל שנייה תרוויח מצווה? ואפילו אם אתה מסתובב בלי כיפה, אין שום קשר בין ציצית לכיפה. ציצית זה מצווה תעשה מהתורה, ברגע שהיא עליך כל שנייה זה מצווה מהתורה, כיפה זה מצווה תעשה דרבנן, אם לא שמת כיפה אתה עדיין יכול לשים ציצית. מה אתם חושבים עושים עכשיו כל היהודים באירופה? מסתובבים בלי כיפה או בטורקיה, או עם כובע קסקט נאמר, כן, באמת צריכים, אין יותר ללכת בלי כיפה, צריכים ללכת עם כובע שגם גויים שמים, איך זה נקרא? ברט, שאני נסעתי לאיסטנבול, שמתי כזה כובע. אמנם נראיתי 20 שנה יותר זקן עם הכובע הזה, אבל עדיף להיראות זקן מאשר להיות צעיר מת. מסכימים? במילא, אז במילא אפשר מציאות שאדם יהיה לו ציצית, אפילו אם הוא משום מה לא שם כיפה. דבר נוסף, אז אנחנו רואים שבאמת יש לנו בתורה 6 קטגוריות של מצוות. כל מצווה אפשר לשייך אותה לאחד מהשש קטגוריות האלה. עכשיו נגיד עוד כמה דברים על הפרשה ונסיים, כי זמננו כרגיל אזל. באמת יש לנו כאן כמה מצוות, יש כמה מצוות שהיום הן כבר לא כל כך קיימות בעולם, למשל עבד עברי, עבד כנעני, אין היום עבדים באופן רשמי, אין עבדים היום. איך בזמנם היה עבדים? מה פתאום שיהודי יהיה בעל הבית של יהודי אחר? הרי זה נשמע לא הגיוני. התשובה היא, יהודי גנב, תפסו אותו, אין לו לשלם. לשים אותו בבית הסוהר, מה זה יעזור ליהודי שאיבד את כספו? הוא לא מקבל את הכסף שלו, איזה מין עונש זה? נשים אותו עם כל הרוצחים והאנסים והשודדים הגדולים, הוא יצא מהכלא מפלצת הרבה יותר גדולה, כי האדם הוא תוצר של הסביבה. ואם הוא יהיה עם כל המסוכנים בכלא, מסכן הוא גנב קצת פה ושם דברים קטנים, עכשיו הוא יצא שודד עצום, כמו שהעולם מלמד, שימו לב פה באמריקה, איזה עבריין קטן, פרוש, נכנס למעשה רציני פה עם עבריינים רציניים, הוא יוצא משם כבר פושע הרבה יותר מסוכן לחברה. התורה לא, אין בתורה שום עונש מעשר, למי שלא ידע, אין. יש רק מעצר זמני עד קיום וביצוע העונש, שהפושע לא ימלט. אבל מעשר כעונש אין אותו בתורה. משה למשל נתקל באירוע שהוא לא היה מוכן אליו. צלופחד חילל שבת, הלך לקושש עצים. זה היה מחלל שבת הראשון בהיסטוריה. משה לא ידע מה לעשות איתו כי לא היה תקדים לדבר. אז מה משה עשה? הוא לא ידע מה לעשות איתו. הוא ידע שהוא מחלל שבת וזה נגד התורה שהוא קיבל בהר סיני. אבל הוא לא ידע עכשיו מה השם רוצה שהוא יעשה איתו. אז מה עשה? הכניס אותו למעצר. ואחר כך הקדוש ברוך הוא ואמר אליו, קח את צלופחד מהמעצר, תוציא אותו להורג, למען יראו ויראו שמחלל שבת אין לו שום זכות חיים.
והעונש הכי חמור בתורה זה למחלל שבת, למי שלא יודע. ותדעו לכם דבר אחד, אנחנו נמצאים בדור של אחרית הימים. בקרוב המשיח יגיע, בין בנרצה בין בלא נרצה. איך ייתכן שיהודי לא ירצה משיח? יהודי שאינו שומר מצוות והוא חכם, האיום הכי גדול בשבילו זה ביאת משיח. הוא צריך לשבת ולקרוא תהילים כל יום שמשיח לא יבוא. ואני לא מגזים ולא צוחק. למה? כי ברגע שהמשיח יבוא, הוא בשנייה יעלה מן העולם, הוא ימחק לנצח נצחים. איפה זה כתוב? שלא תגידו שאני הגזמתי או שאני ממציא או שאני קיצוני. איפה כתוב את זה? כתוב, הובא לציון גואל, למי הגואל בא? לשווה פשע ביעקב. הוא לא בא בשביל הגייז של שנקין, שמכיסים את הקדוש ברוך הוא יום ולילה. הוא לא בא בשביל אלה שמחללים שבת ושוברים את הברית עם בורא עולם. מה זה שבת? אותי ביני וביניכם. הוא לא בא בשביל אלה שלומדים כפירה. הוא לא בא בשביל האנסים ובשביל הגנבים, בשביל כל מיני אנשים עם שיא הלכלוך. הוא לא בא בשבילם המשיח. בהם הוא לא מעוניין. הם לא יגאלו, רבותיי. זה כתוב פסוקים מפורשים בנביאים. כתוב שאחרי ביאת משיח תהיה תחיית המתים. כל המתים הצדיקים יחזרו לחיים. מה עם המתים הרשעים? לא יקומו לתחייה. איפה זה כתוב? כתוב, ורבים מישני אפר יקיצו. רבים, אבל לא כולם. רבים, דוד המלך, שאול המלך, כל הצדיקים, משה, רבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי, הארי הקדוש, רבי סאלי, כך לא חסרים צדיקים. אבל אלה שילבו בריבית, אלה שחיללו שבת, אלה שנעפו, אלה ששכבו עם אישה נידה, אתם יודעים מה זה נידה? ואלישה בנידה תומתה לא תקרב לגלות ערוותה. ומי שכן, מי שכן קרב, מה כתוב עליו? ונחרטה הנפש ההיא מישראל, נחרטו הנפשות האלה. זאת אומרת, כל מקום בתורה שכתוב ונחרטה הנפש, או נחרטו הנפשות, או כתוב לפעמים נחרט מישראל, או כתוב מאמיה. היי נוח. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני לא מעוניין בך בעולם הנצח. אתה זוגד לעולם הבלוף, לעולם הזמני, אתה בעולם הבלוף תגמור את הסיפור שלך. אל תבוא אליי בשום תלונות. כתוב בסוף פרשת ואתחנן, אני אלקנה. ככה כתוב. משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי לאלף דור. מי ששומר מצוות שלי הוא נחשב אוהבי, לא מי שמנשק את המזוזה. מי ששומע בקולי, אני מחשיב אותו אוהב שלי. מי שרק מפזר סיסמאות, אני מסורתי, סבא שלי היה רב בתימן, זה מעניין, אתם יודעים את מי. בעולם האמת אין מקום לסיסמאות ולצ'יזבטים. יש רק מקום לאמת, והאמת היא מעל הכל. האמת היא מעל הפוליטיקה, האמת היא מעל הליברליות, האמת היא מעל הדמוקרטיה, האמת היא מעל הממשלה, האמת היא מעל הצבא, האמת היא מעל הרבנים, במיוחד המזויפים. האמת היא מעל הכל. יהודי שרוצה להיות יהודי צדיק, חייב להיות איש אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא היא האמת. שואלים, אדם, בזמנם לכל אדם הייתה טבעת, לא היו חתימות עם מתים. ולא מכל מקום הייתה נוצה עם דיו. אז אדם היה לו טבעת. ושהיה רוצה לחתום, היה עם הטבעת שלו, חותם את החותמת שלו. אי אפשר לזהף את זה, כל אחד ייצב לעצמו טבעת. מהו חותמו? הרי החשברוש הוריד מהאצבע שלו את החותם, שזה המלך של 127 מדינות, כן? והעביר את זה למרדכי, ואמר לו, העביר לו את החותמת. בהתחלה זה היה לאמן, אחר כך מרדכי נהיה איש החשוב. ממילא רואים שהחותם הזה זה הכל, אתה חותם את החותם, הוא חותם בשמך דברים. הרב עובדיה, היו לו כמה אנשים נאמנים שחתמו על מכתבים בשמו. אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו מוצאים מכתב לפלוני אלמוני. מה אתה חושב, כל מכתב הוא ישב וכתב, הוא הוציאו אלפי מכתבים. הם כתבו ושמו את החותמת שלו, כבר היה מודפס עם החותמת הקבועה שלו. זאת אומרת, אדם סומך על מישהו, יש לך בן שמנהל לך את העסק, אתה נותן לו לחתום בשמך. אין בכך שום פסול, אתה מינית אותו, אתה סומך עליו. לכן גם בהלכה
שאתה חייב כסף לחברה גדולה, ויש להם מנהל שאחראי, אם אתה מגיע עם המנהל לפשרת שתשלם להם 20% והם ימחלו על שער הכסף, ממילא אתה פטור בשמיים, אבל הבית לא יודע מזה בכלל. בעיה שלו, מינית המנהל, המנהל, הפה שלו, והיד שלו זה היד שלך והפה שלך. כל מה שהמנהל עושה בחברה, אתה לקחת את הסיכון, נתת לו את הכוח, ולכן הוא נחשב אליך. זה נקרא שלוחו של אדם כמותו, כך ההלכה. אפילו שליח יכול לקדש אישה בשבילך. לך תקדש לי את שרה, לך תקדש לי את מרים, אתה בכלל לא נמצא שם. אתה נותן לה עכשיו מתנה, הרי את מקודשת ליוסף בן אברהם בטבעת זו, כדת משה וישראל, והיא מסכימה, שם לה את הטבעת, היא מקודשת לאותו אחד. אותו דבר גט, לגרש אישה. באים אליה בכלל עם במדינה אחרת עכשיו, נותנים לה את הגט ביד, שלוחו של אדם כמותו. אמנם עדיף שאדם יעשה את השליחויות בעצמו מאשר עם מנה שליחים, אבל אם אין ברירה, עושים על ידי שליח. שומעים? נסכם רק בנקודה הזאת. צריכים להבין, רבותיי, התורה זה לא הפקרות, זה לא צחוק. זה לא חיים נחמן ביאליק, בא לך, תשמע בקולו, לא בא לך, צפצף עליו, זה לא עובד ככה. כאן כל מילה כאן זה דברי אלוקים חיים. ויבוא, עוד מעט יבוא עלינו ימים של גוג ומגוג, הנביא זכריה, זכריה י"ד, תקראו מה כתוב שם. הוא מתאר מלחמה ביולוגית, מלחמה אטומית. הנביא כתב את זה בדור שלא היו אקדחים, היו חץ וקשת, חרבות וכידונים. זה מה שהיה. היו יוצאים למלחמה עם סוסים וחמורים, מה היה? או גמלים. היום הכל מוחשי. הנביא כתב לך, שני שליש מהעולם יקרתו ברגע. מדובר על 5 מיליארד איש ברגע, בדקות. הגאון מווילנה אמר, תוך 9 דקות הכל ייגמר. והוא גם כן אמר את זה בדור שלא היו אקדחים ורק חרבות וחץ וקשת. לפני 250 שנה. זאת אומרת, היהדות היא ברורה לחלוטין. היא תהיה גוג ומגוג, העולם יתואר מכל הרשעים, מכל שונאי השם, מכל האפיקורסים, מכל הפילוסופים בגרוש, מכל השפינוזה וחבריהם למיניהם, מכל אלה שמקימים דפים באינטרנט ונלחמים נגד התורה ונגד חז"ל, כל אלה ינוקו מן העולם, בין בהם מעוניינים, בין בלא, אף אחד לא ישאל אותם. השאלה מה יהיה איתנו? כי השליש שישאר גם כן לא ישאר עד הסוף. תהיה תקופת סינון. ככה כתוב מפורש, תקראו בנביא, אתם לא צריכים להאמין לי. תפתחו זכריה י"ד בתנ"ך ותתחילו לקרוא. על הקואליציה שעובר בעולם. שומעים? כל העולם יקום על ישראל. כולם יבקשו את ירושלים. לא יהיה לנו ברירה, נכנע להם. אחרי שנושפל עד עפר, ככה כתוב, ויהיו טרגדיות נוראיות, אז תתחיל הגאולה. ואז פתאום תשמע שופר בהר הזיתים, רעידת אדמה, משיח יורד מההר, מים פורצים. שיטפון בכל האזור שם של הכותל, אז תתחיל הגאולה, והקדוש ברוך הוא נפרע מכל האנטישמים שעינו אותנו אלפי שנה, ערבים ונוצרים וכל שאר העולם, כל מי שתמך בצורה פיזית, כל מי שתמך בצורה כספית, כלכלית, כל מי שתמך במאמרים, בדיבורים, כל אנשי האום, כל שונאי ישראל למיניהם ישלמו את המחיר. כולל כל הבוגדים היהודים, כולל כל הליברלים, כולל כל אנשי השמאל שכל מאווייהם הוא להשמיד אותנו מבחינה רוחנית ומבחינה פיזית. הם אפילו לא מרגישים מה שהם עושים. הם מחזקים את האויב מתוכנו שלאט לאט ממוטט אותנו לגרמים. כל אלה לצערי הרב, צר לי עליהם, אני אומר לכם את האמת, אני לא מאחל לאף אחד רע. אבל זה מה שתורה אומרת. הקדוש ברוך הוא ינקה את כל אלה שהכעיסו אותו מן העולם. השאלה אם אנחנו נהיה בצד של אלה שגרמו להשם נחת רוח, או שנהיה חס ושלום בצד השלילי. ואם נהיה רגל פה רגל שם, כן? רגל פה רגל שם, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו תקופה שהאמצע יצטרך להסתנן או לפה או לשם. אין יותר מסורתי, מסורתי, כל יום חותך מצווה אחרת. כתוב בגמרא, אין בן דוד בא, אלא בדור שכולו חייב או דור שכולו זכאי.
שואלים, מה הגמרא אומרת? הרי הגמרא ידעה שזה לעולם לא יהיה. לא יהיה מצב שכל היהודים בעולם יהיו רשעים, או שכל היהודים בעולם יהיו צדיקים. לעולם זה לא יהיה. זה עולם זה לא היה, ולעולם זה לא יהיה. אז מה הגמרא אומרת בעצם? שמשיח אף פעם לא יבוא? אלא מה ההסבר? זה פסוקים מפורשים שמשיח יבוא. חכה לו, אף על פי שמתמהמע בו יבוא. זה פסוקים בנביאים. עמוס, חגי, יואל, ישעיה, יחזקאל, ירמיה, כל הנביאים התנבאו. אי אפשר לערער על מה שכתוב בתנך. אלא מה? דור שכל הדור חייב או כל הדור זכאי, אין כזה דבר. מה הכוונה? שכל האדם, כל אינדיבידואל, כל אדם ואדם, או כולו יהיה זכאי, או כולו יהיה חייב. אם הוא 50-50, פירוש, הוא בינוני. הגמרא במסכת ראש השנה אומרת, שבין ראש השנה ליום כיפור, הצדיקים נחתמים מיד לחיים. מדובר על חיים רוחניים, חיי נצח, לא חיים בעולם הזה. וכל הרשעים נחתמים מיד למוות, מוות נצחי רוחני. זאת אומרת, אם הם היו נפטרים היום, אין להם חלק לעולם הבא, אין להם כלום. ואם הצדיקים היו נפטרים היום, ישר למקום שכולו טוב. שכל תענוגות העולם הזה לא ישבו לשעה אחת שם, כמו שכתוב, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. יושבים צדיקים ונהנים מזיו השכינה. סליחה, יושבים צדיקים ועטרותיהם לראשיהם ונהנים מזיו השכינה. מה זה זיו השכינה? לעולם לא נבין בעולם הזה. מי יכול להבין מה זה יושבים ונהנים מזיו השכינה? דבר אחד בטוח, שבעולם הזה אין תענוג כזה. כי ליהנות באופן ישיר מהקדוש ברוך הוא, בלי שום מגבלות, אמת צרופה אמיתית של תענוג שאין מילים שיכולות לתאר אותו, תענוג רוחני כמובן, אין מילים לתאר אותו, כמו שהגמרא אומרת. זה כמו להסביר לעיוור מה זה צבעים. הוא יכול להבין מה זה צבעים? לעולם הוא לא יבין. אבל לעומת זאת, כל העונשים, עונשי הגיהנום, כף הקלע, גלגולים, חי, צומח, דומם, כל הדבר, הכל מתואר. גמרא, זוהר, בפרטי פרטים. כל מה שקורה בגיהנום, כל השמות של המלאכים, כל סוגי האש, מי נשפט באיזה מדור ומדור ולכמה זמן, הכל מתואר בפרטי פרטים. אבל עולם הבא, השכר של הצדיקים בקושי כמה משפטים. למה? כי אי אפשר שאדם בתוך גוף פיזי, מלא בתאוות ותינופת, יכול להבין מושגים רוחניים אלוקיים כל כך רמי מעלה. אדם לא יכול להבין את זה. לכן הגמרא הסתפקה בכמה תיאורים שטחיים כביכול. שתדע דבר אחד, שכל תענוגות העולם הזה, של כל האנשים ביחד מבריאת העולם ועד סופו, כולם ביחד, לא ישבו לשעה אחת של השכר שלך אם תהיה צדיק בעולם הבא. זה תדע. ותדע שהתענוג הוא תענוג צרוף מהקדוש ברוך הוא שאין מילים שיכולות לתאר אותו. זה מספיק. מה אתה צריך לדעת יותר מזה? מה, אתה לא סומך על השם? מה, הקדוש ברוך הוא חבר כנסת שמבטיח א' ועושה ב' תמיד אחרי הבחירות? מה אתה דואג? מה אתה מפחד שהקדוש ברוך הוא חס וחלילה שקרן שמבטיח א' וגומל לכאלו שמגיע להם טוב וגומל להם רע? חס ושלום. הרי אחד העיקרים של היהדות לא להיות כפוי טובה. אין לך סנוע על הקדוש ברוך הוא יותר מכפוי טובה ומגאפתן. שני הסנועים ביותר. אחד שהוא כפוי טובה משיב רעה תחת טובה לא תמוש רעה מביתו, ככה כתוב. שמעתם? מי שעושים לו טוב, חברים שלו, משפחה, הורים שלו וכולי, הרב שלו, לא משנה מה, והוא משיב לו רעה, לא תמוש רע מביתו, אוי לכללה שהוא מביא על עצמו. אז ממילא רואים שהקדוש ברוך הוא מתעב כפוי טובה. אז מה אתה רוצה לטעון, שהקדוש ברוך הוא כפוי טובה? שהוא אמר, תשמור שבת, תניח תפילין, תהיה ישר, תאכל כשר, תתנהג בצניעות, תתלבש בצניעות, תתלבשי בצניעות, כל זה, ובסוף ייתן לך רע? מה ההיגיון שלך פה? איזה סברה עקומה הבאת? מי גרם לך לשטות כזאת? תירוצים לא חסרים. יש בלי סוף תירוצים. שאלה אם אתה איש אמת. עזוב עכשיו, אתה יכול לסנות את הדרשן,
אתה יכול להגיד הדרשן הזה לא מוצא חן בעיניי, אתה יכול להגיד שהשפה שלו היא לגת, אתה יכול להגיד שהוא לא משכיל, אין לו תואר באוניברסיטה, הזקן שלו לא מוצא חן בעיניך, תמציא מה שתמציא, תכלס, מה שהוא אומר אמת או לא אמת. הסידור בבוקר מתחיל בפסוק שאמר אותו בלעם הרשע. לא יכלו להתחיל במשהו שיעקב אבינו אמר או משה רבנו. למה היו צריכים להתחיל את התפילה בבוקר? תפתחו מחזור אשכנזי, תראו שם. מה הטוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. ללמד אותך יסוד ביהדות. האמת היא מעל לאינטרס פוליטי. לא חשוב מי אמר את זה. יהודי, ערבי, נאצי. מה שהוא אמר אמת או לא אמת? זה מה שמעניין. מי אמר אותו זה כבר עניין אחר. אם יש לך שני אנשים שאמרו אותו, אחד צדיק, אחד רשע, אל תצטט את הרשע, תצטט את הצדיק. עדיף. אבל אם אף צדיק לא אמר את זה, ובא רשע ואמר את זה, צטט את הצדיק. לכן אני תמיד מצטט את המשפט החילוני המפורסם, שבעיניי, אם הייתי יכול, הייתי מכניס אותו לפרקי אבות, אבל אין רשות לשנות עוד אחת מהתורה. צוחק מי שצוחק אחרון. זה משפט חילוני. לא משנה מי צוחק באמצע. נוסע במכונית, מעשן סיגר, הולך לשחק גולף בקיסריה. זה לא יביא אותך לעולם הנצח. מה שיציל את האדם מתקופת גוג ומגוג, הגמרא אומרת, והנביאים, אם יש בידו תורה, הוא גמילות חסדים. בלי ניאופים, בלי שקרים, בלי רמאויות, בלי עמדת פנים, בלי להיות פוליטיקאי עלוב, בלי כל הגנבות ובלי כל העושק, ובלי להמלל אנשים, ובלי לדבר לשון הרע כל הזמן, וללכלך לאנשים ולהרוס להם את החיים, ובלי להתעלל באשתך ובילדים שלך ובמשפחה שלך, ולכפור בהורים שלך. יש רשימה, מה אתה חושב? אתה תקבל כרטיס והמשיח ינשק אותך על הצוואר או על המצח בזכות זה שנשקת מזוזה? באיזה דמיונות אתה חי? רבותיי, לא נשכוח מה אני אומר לכם, זה לא אני, בבקשה. שלא תגידו אני אמרתי. אני לא מן דאמר פה בכלל, אני לא סמכות. שהשם נתן את התורה בהר סיני, הוא לא התייעץ איתי. הוא לא קרא לי לשבת במועצת החכמים בבית דין של מעלה, ביום שהוא נתן למשה את התורה. גם משה, כידוע לי, עד כמה שזכור אליי, לא שלח לי אימייל להתייעץ עם דעתי. אם מחלל שבת מגיע לו סקילה או לא מגיע לו. אם כך וכך מותר או כך וכך אסור. אף אחד לא התייעץ איתי. אני בסך הכל קריין. קריין, קורא לכם פסוקים. מסביר לכם מה התורה שבעל פה אומרת על הדברים האלה, מה התורה שבכתב, מה הזוהר, הקבלה. אתה רוצה לקבל, בבקשה, הרווחת, תשתנה, לפני שיהיה מאוחר. Don't miss the train. אתה עלול להפסיד את הכל בסוף. אני אומר לכם, אנחנו נכנסים עכשיו לתקופה הזאת, אנחנו כבר באחרית הימים. אנחנו מעל 20 שנה כבר בתקופת אחרית הימים, מה שנקרא end of days באנגלית. סוף הימים. אוטוטו זה עלול לקרות. ברגע שזה יתחיל, אחרי שמגיע משיח, אין מקבלים גרים, ולא יקבלו יותר בעלי תשובה, כי אין יותר בחירה. וכשכבר יבוא משיח, ותהיה תחיית המתים, והקדוש ברוך הוא ינקה את כל הרשעים מן העולם, כל אלה שישארו, הדבר הראשון שירגישו שינוי בעולם, שהקדוש ברוך הוא שוחט את השטן ומבטל את הכוח שלו. אין יותר יצר הרע. אין תאוות, אין רצון לגנוב, אין רצון לרחל, אין רצון להיות אלים, אין רצון להתגאות, כולם יהיו שפלים, ענבים, אנשים טובים, מעדנים מצויים כאפר, אין לאדם תאוות נשים, אין לו תאוות אוכל, לא ייוולדו יותר ילדים, אף אחד לא ימות יותר. מגיעים למדרגה של אדם הראשון לפני החטא. זה מה שנקרא לתקן עולם במלכות שדי, שהעולם יתוקן ויחזור למצב שהאדם הראשון לפני שחטא ונכנס אליו היצר הרע. אבל אמרתי לכם, ואני חוזר שוב, תחשבו רק על המציאות הזאת שפתאום דוד המלך יקום, משה רבנו, אהרון הכהן, ואנחנו הפרושים הקטנים, אם נזכה להיות צדיקים, ונעשה את רצון השם, ונעשה תשובה אמיתית, כי תשובה היא מחפרת על הכל. אין דבר העומד בפני התשובה. כל מי שחזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא מקבל אותו, שכתוב, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו,
ומה ההמשך? ושב השם אלוקיך וריחמך וכו'. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ירחם עליך, אחרי שהוא יראה שחזרת בתשובה, התחרטת, אתה מתבייש בחטאים שלך, מתחרט שעשית אותם, מקבל על עצמך לא לחזור על החטא, ככלב השב על קיו, כמו שהגמרא אומרת, כלב מקיא, אחרי 5 דקות חוזר מלקק את מה שהקיא. ככה זה הרבה מהחוטאים, חוטא, עושה תשובה, חוזר לחטא. מקבל על עצמך לא לחזור על החטא, כל יום בתפילה עושה וידוי, חטאתי, אביתי, פשעתי וכו'. נותן צדקה, מתפלל להשם שיסלח לך, מגיע יום כיפור, כמעט כל העבירות בתורה נמחלות. יש אמנם רשימה של עבירות אקסקלוסיביות שהן החמורות ביותר, שעליהן כתוב ונחרטה הנפש האם ישראל, כגון חילול שבת, עבודה זרה, כל מיני עבירות מין מסוימות שיש עליהן עונש קרת, גילוי עריות וכו', שעליהן כל הרשימה שמניתי לא מספיקה, חייבים גם לקבל ייסורים ביוד, כוונה סבל, צרות, מחלות, הפסדי ממון, בעיות, עוגמת נפש, טרור, פיצוצים, כל הדברים האלה באים ומשלימים את התשובה. לכן אני אומר, למה לא אוסיף עוד עבירות לסל של השרצים שלנו, שבסוף נצטרך להזיע ולסבול כדי למחוק אותם? חכם עיניו בראשו, חזור יום אחד קודם. עכשיו אני יודע, יש כאלה אומרים, טוב, אני אחזור, אל תדאג. תן לי רק לגמור את האוניברסיטה ואני אחזור. אני אוטוטו יוצא מהבית של ההורים, ההורים שלי לא דתיים. אני אתחתן, אני אעבור לבית משלי, אני אשמור שבת. מי מבטיח לך שתחיה מחר? האומר אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. שומעים? אתה רוצה להיות צדיק, עוזרים לך. אתה רוצה להיות רשע, גם עוזרים לך. בסוף דנים אותך לפי מעשיך. ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אפשר לבחור במוות, ברע. אף אחד לא מונע בעדך. סופו של דבר, תיתן את הדין. הבנתם? לכן אני מסביר לכם שוב, כדאי שהמסר הזה ייכנס אליכם טוב טוב, ושוב, לא להגיד אני אמרתי. מילה ממה שאני כאן אמרתי זה לא דעתי האישית. מי שמחפש להתחבא אחרי השקר, עליו נאמר, כי שמנו כזב מחסנו. תולה את זה ברבנים, תולה את זה, מה אתה תולה את זה באנשים? בן אדם קורא לך מה כתוב בנביאים, מה כתוב לך בתלמוד, מה כתוב לך בתורה, מה אתה מתלונן? תגיד שיש לך בעיה עם השם, מה אתה מאשים אנשים? זה שדבר מביא לך מכתב ממס הכנסה, אתה מקלל את הדבר? אתה מקלל את השטויות שעשית, אתה מבין שעכשיו הגיע הזמן לשלם. אז מה אתה עכשיו מאשים את המסכן הזה שמביא לך עכשיו את המכתבים? זה אשמתו? תאר לך אדם מכה את הדבר. אדם כזה הוא נורמלי? אתה רוצה שהבת שלך תתחתן איתו? למה אתה לא מסכים שאני אתחתן איתו, אבא? זה לא אדם נורמלי. הדבר הביא לו מכתב מהממשלה, הוא מרביץ לדבר. הדבר עושה לו טובה, במקום שילך לבית הסוהר, הוא מביא לו מכתב שידע מה מצבו. במקום לנשק לדבר תהיה, תודה שהבאת לי את העזרה הזאת, הוא מכה אותו. זאת אומרת, לא מספיק רצחת, גם ירשת. תעשה חשבון, אל תאשים אחרים, עזוב אותך מלחפש קורבנות. האדם הראשון, הקדוש ברוך הוא בא אליו, אומר לו, אכלת מן העץ, אומר לו, האישה אשר נתת עמדי היא אשמה. השם בא לאישה, אמרה הנחש, השם. בא שמואל הנביא לשאול המלך, אמר לו, היית צריך להרוג את המלך הגג של המלאק. זה היטלר, זה סבא של היטלר. למה השארת אותו? מה הוא אמר לו? העם, ביקש ממני להשאיר פה את כל הכבשים. כי, נכון, אמרת, היחיד שקיבל על עצמו אחריות זה דוד המלך. חטאתי, אביתי, פשעתי. מיד, חזקיה, הנביא שהיה בא אליו להזהיר אותו. אמר לו, לא התחתנת, לא קיימת מצוות פרו ורבו, אין לך ילדים. אמר לו, אני רואה ברוח הקודש שיהיה לי בן רשע מנשה, יעמיד פסלים פה בכל הארץ, אני סובל בלי אישה, מי יכול לחיות 60 שנה בלי אישה, זה קשה. אומר לו, אבל אני יכול, אבל אני מעדיף לחיות כל החיים ולסבול, ולא להביא את הרשע הזה לעולם. אמר לו הנביא, אתה לא הקדוש ברוך הוא, בתורה כתוב מצווה ראשונה, פרו ורבו, אתה חייב להתחתן ולהביא ילדים, ואל תעשה חשבונות מי יצא ממך. הוא לא ראה שהבן הזה מנשה בסוף ימיו חזר בתשובה.
הוא רק ראה שהוא יעשה עבירות נוראיות. אבל מה ראינו מכאן? שמיד הוא קיבל על עצמו את הדין. אומר, חטאתי להשם, הסתובב אל הקיר והתחיל לפקוד ולהתפלל, והנביא התפלל בעדו, והקדוש ברוך הוא הוסיף לו 15 שנה לחיים. ונתן לו הנביא ישעיה את הבן שלו, את הבת שלו לאישה, והתחתן איתה והביא ילדים. והמנשה הזה בא ממנו, והמנשה הזה זה נכד של הנביא. אבא שלו זה המלך, אחד הגדולים בהיסטוריה של עם ישראל. סבא שלו זה אחד הנביאים הכי גדולים בעולם, בהיסטוריה, שאפילו הגויים זוגדים לו לנביא ישעיה, איזיה, שזה ככה האמריקאים קוראים לו, שמעתם בטוח את השם הזה, והנכד רשע מרושע מעמיד פסלים. סימן שאם סבא שלך היה רב, והיה מורי בתימן, הוא בגן עדן, השאלה איפה אתה תהיה. אם סבא שלך היה רב בעיראק, ואתה היום חלל שבת, סבא שלך יקום בתחיית המתים, אבל אתה לא. ואם אבא שלך מצידי היה משה רבנו, גם הוא לא יוציא אותך מן העונש. איש בחטאו יומת, לא יומתו אבות על בנים, לא יומתו בנים על אבות. כל אחד אחראי למעשיו. יצחק היה לו בן עשיו. יצחק היה צדיק, אחד מהאבות. עשיו אין לו חלק לעולם הבא. ככה כתוב, הוא לא נקבר במערת המכפלה. הראש שלו התגלגל פנימה, אבל הגוף לא רשאי להיכנס. מה עשיו יצא ממנו? כל האנטישמיות בעולם באה ממנו. כל השונאי יהודים בעולם יצאו ממנו. מה יצא מישמעאל? כל הערבים, שונאי יהודים בעולם יצאו ממנו. מה יצא מיעקב? העם הקדוש. בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. קדושים תהיו כי קדוש אני. יהודי יש לו חיוב להיות קדוש, קדוש אין פירושו גוף מלא בקעקועים וזנב סוס מאחורה. והג'ין שלו יורד חצי השוון שלו בחוץ, ומסתובב על איזה מנה של הרואין, לא יודע מה. וקופץ בדיסקוטק כמו קוף עד אור הבוקר, ולא נקרא קדוש. הוא בעצמו יודע שזה רחוק מלהיות קדוש. לך לדיסקוטק בתל אביב, תראיין אנשים. אתם חושבים שההתנהגות שלכם היא קדושה לפי רצון השם? חצי מהם בכלל יגידו, מי זה השם? מה אתה באת לבלבל לנו את המוח? אלה שעוד באו מבית קצת מסורתי, יגידו, כנראה שלא. אבל אל תדאג, יום אחד נחזור בתשובה. אבל התורה אמרה, האומר אחטא ואשוב, היום אני יודע את האמת, אבל אני בינתיים אחטא, יום אחד אני אשוב, אין מספיקים בידו. אתה עושה מני צחוק, אתה יודע את האמת, ואומר יום אחד אני אחזור, מה זה פה, תוכנית כבקשתך? יש כאלה אומרים, תראה, אני מוכן לשמור מצוות, אבל אני לא יכול ללמוד תורה. בלי תורה אתה לעולם לא מתקדם. מה כתוב? אל תאמר לכשאפנה אשנה, שיהיה לי פנאי, אני אשנה תורה, אלמד משנה ותורה, שמה לא תיפנה. מי אמר לך שיהיה לך זמן? אתה חושב שהיצר הרע יעזוב אותך? אם עכשיו אתה צעיר, לפני שהתחתנת, לפני העול של החיים והילדים וכל מה שיש, אתה לא לומד. מה גורם לך לחשוב שיהיה לך 3-4-5 ילדים עם העול של החיים ועם הבית ועם העבודה? איפה יהיה לך זמן ללמוד אז? אלה שנות הנעורים, כמו שכתב שלמה המלך, בבחורותיך, בימים שאתה בחור, תנצל אותם. מי שחוזר בתשובה בשנות העשרה, או אפילו בשנות העשרים המוקדמות, אין דינו כמו אחד שחוזר בשנות ה-30 או בשנות ה-40. זה לא אותו דבר. רואים מציאות? תסתכלו על הבעלי תשובה הכי גדולים שיש בדור. כולם התחילו בגיל צעיר. מקסימום 20-25, זהו. אחרי זה כבר קשה, חביבי, קשה להשתנות. הרגל נהפך לטבע. אדם 60-70 שנה עשה עבירות בלי הפסקה. קשה לו, למרות שהוא יודע שזו האמת, קשה לו להשתנות. אני לפעמים מדבר עם אנשים כאלה. בשנות ה-60, ה-70, אומר לי, כל מה שאתה אומר אני מסכים. אין לי את הכוחות להשתנות. לא יכול. אבל בגיל הצעיר, עוזה קצת טיימאוט, פסק זמן מהחיים, נכנס, מתחיל ללמוד תורה, תוך שנה-שנתיים זה כבר לא אותו בן אדם, לגמרי השתנה. לא צריך שנה-שנתיים. אצלנו בישיבה תוך חודש רואים שינוי רוחני מהותי באורח חייו של האדם. אדם אחר לגמרי, אתה לא מאמין, אתה מסתכל על הפנים שלו, זה לא אחד שהבאתי לישיבה מהרחוב. זה בן אדם אחר לגמרי. התורה, אור שבא מחזירו למוטב. אדם לומד תורה,
לא משנה איזה תורה. כמובן מוסר זה הכי יעיל, אבל לא חשוב מה אתה לומד, אפילו קורא פרשת השבוע, אפילו קורא תהילים, זה גם כן תורה. זה תנ"ך מחזיר אותך למוטב, ממיס לך את היצר הרע, בראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין. תדעו לכם את זה, אני אומר לכם, אני מסיים במשפט אחרון, תדעו לכם את זה, שכל אדם ידע, אדם שאינו מחובר להשם, דהיינו, אינו לומד תורה ואינו שומר תורה ומצוות, הקדוש ברוך הוא קורא לו מת, מבחינה רוחנית, כתוב מפורש, אם תלכו בחוקותיי, שמרתם את מצוותיי, למען תחיו, אם תשמרו מצוות, תחיו, ומה אני עכשיו, לא שמרתי עד עכשיו מצוות, לא הייתי חי, כלב שלא שומר מצוות, הוא לא חי, גוי שלא שומר אף מצווה, הוא לא חי, חילוני שלא שומר את רוב המצוות, הוא לא חי, כולם הרי חיים, כולם מדברים, כולם רצים, כולם יש להם כוח, אבל הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד דייקן בלשונו, זה לא פעם אחת אומר ככה, פעם ככה, אומר לך אם תשמע בקולי, תלך בדרכי, תקבל את ההמלצות שלי, תשמור את המצוות שלי, אתה תחיה, מתי? לחיי הנצח. יש פסוק בנביא יחזקאל, שאומר חי השם, אני נשבע בשמי, כי לא אחפוץ במות המת, אני לא חפץ להמית את המת, הוא כבר מת, כי אם בשובו מדרכו הרעה וחי, כל מה שאני מבקש, שישוב מדרכו הרעה, כדי שיחיה. כי מה השם אלוקיך שואל מאימך? מה אני מבקש ממך? מה אני מבקש ממך? כי אם ליראה את השם, יראת שמיים, זהו. כל מה שיש לך בחיים זה לא בידך. אם תהיה יפה או מכוער, לא שאלו אותך. זכר או נקבה, לא שאלו אותך. מי הוא עורך, לא שאלו אותך. יהיה לך עושר בחיים או לא, לא שאלו אותך. תהיה חכם או טיפש, הכל נקבע לך. דבר אחד בלבד בידיים שלך, אם תהיה צדיק או רשע, לא נאמר. רק זה בידיים שלך, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אני מברך כל אחד ואחד מכם, ומכל מי שישמע אותנו בהקלטה, שיהיה לו את הכוחות לעשות תשובה, בלי להתבייש מהחברה, מה יגידו, לא יגידו, כי כבר לא נשאר הרבה זמן, זמננו אוזל, נגמרו המשחקים, זהו זה, אנחנו באחרית הימים, בעל הבית דוחק, העבודה, הזמן קצר, המלאכה מרובה, והבעל הבית דופק, והפועלים עצלים, וזה אנחנו הפועלים, והבעל הבית זה השם, והקדוש ברוך הוא דוחק, תתעוררו בניי, כל מה שאני מביא עליכם, זה כדי לעורר אתכם לעשות תשובה, כדי שאני אטיב לכם לעולם הנצח, חס וחלילה שלא תפסידו אותו, אני מברך כל אחד ואחד שיהיה לו את הכוחות, להתעלות מעל כל השטויות ומעל הבלוף שעוקף אותנו בכל מקום ומקום, ולעשות תשובה אמיתית, להתחבר לתורה, לשפר את המידות, תיקון המידות זה כל האדם, אומר הגאון מווילנה, להיות איש אמת, ולדבוק באמת, ולהתפלל, וללמוד, ולהיות צנוע, וכל מה צריך, ומה שלא יודעים, נלמד. כל יום לומדים עוד ועוד ועוד ומשתפרים. אבל אם לא תתחיל עכשיו, מתי תתעורר? אם לא עכשיו, אימתי. תודה רבה וכל טוב.